באולפן, העורך שר פלסנר, האחראי לשידור עידו כהן, האחראי לשידור ברדיו 104.5 אמג'אד בדר, העורך במרשתת ירון זאבי, על הרשתות החברתיות נטע יערי. בכדי לעלות לשידור, נא לא להתעצל ולחייג, אפילו שהמספר קצת ארוך, 1900-722-103, וניתן גם לעלות לשידור באמצעות העדכונון, שאתם נתתם לו את שמו כמובן, וכאן צריך להשתמש במספר 054-70-103-70, וחוץ מזה, כרגיל, אנחנו במעקב מתמיד, בספר הפנים, בצייצן, בתמונתון ובמברקון, ובנוסף על כל אלה, אנחנו גם בשידור חי, במרשתת, באתר ספר הפנים של התחנה, שפטל במרשתת 103 FM, בקול ובתמונה. ובכן, היה לנו השבוע, עקב עיבוד אשתונות כללי של אהוד ברק, הכושל בראשי הממשלה, נוחל פוליטי ורמאי פתולוגי, מופע אימים שכמותו לא נראה כאן זמן רב, וכפי שאמרתי, כל כולו נובע מעיבוד אשתונות כללי, שגרם לו להשתמש בשפת ביבים, לחזור על האשמות על גבול הבהמיות נגד נתניהו. הוא אחראי לא פחות ולא יותר לרצח רבין, הכל בגלל אותו שקר מתואב של הנאום המרפסת בכיכר ציון בירושלים. אבל תשובות על מה שבאמת מטריד את הציבור כולו, ואפילו הכנופיות המחבלות תקשורתיות נאלצו שוב ושוב השבוע להידרש לסוגיות עליהן לברק אין עדיין תשובה, והמדובר כמובן במערכת היחסים בינו לבין הפדופיל ג'פרי אפשטיין. מאמר יידישאי אומר, זוגט מיר ויז דיין פרוינד ונחזוק דיר ויז דו, תגיד לי מי החבר שלך ואני אגיד לך מי אתה. על כל פנים, ושלא לדבר כמובן על התעמולה, התעלומה, סליחה, שאין כמותה, בדבר הרמייה המשותפת של קרן וקסנר, שהתורם המרכזי שלה, איך לא, הוא לא אחר מאשר אדון אפשטיין, והיא מעבירה לאדון ברק 2.3 מיליון דולר, ובפי שני הגורמים הללו אין אבק של הסבר, למעט אמירה שמדובר במחקר. ושימו לב איך כל אחד משני הנוכלים מגלגל את הכדור לעבר רעהו. קרן וקסנר אומרת שהיא לא תפרסם את טיבו של המחקר, בגלל שזה הפך להיות סוגיה פוליטית במדינת ישראל, והם לא מתערבים בפוליטיקה. נו באמת, הרי הם כל הזמן בוחשים בפוליטיקה הישראלית. אבל נוכלים הרי תמיד משקרים במצח נחושה, זה חלק ממהות הנוכלות שלהם. והם מעבירים את הכדור לברק, שהוא משקר לנו במצח נחושה, ואומר שהוא לא יגלה את מהות המחקר, כדי לא לפגוע בפעילותו של איש עסקים, שמגלה עובדות לגבי אלה שהוא עושה איתם עסקים כאלה ואחרים. ולא היא, כרגיל ברק משקר, הוא לא יכול, כשהוא פותח את הלוע, הוא לא יכול שלא לשקר, שהרי קרן וקסנר לא אומרת שהיא לא תגלה את מהות המחקר בגלל שהוא סודי והיא לא רוצה ולכן היא לא חייבת. היא בסך הכל אומרת שמבחינתה גילוי מהות המחקר זה התערבות בחיים הפוליטיים של מדינת ישראל,
תוך כדי זה שהיא מגלגלת עיניים לשמיים, היא משקרת ואומרת שהיא לא מתערבת בחיים הפוליטיים כאן. זאת אומרת, אין לה בפי הטענה שהתירוץ, שהיא התירוץ של ברק לא לגלות את מהות הכסף. אבל צריך לזכור שוב, תראו, ברק מחרף, מגדף, ותוך כדי כך משקר במצח נחושה כמעט מדי יום, 3 שנים, בכל מה שהוא אומר לגבי נתניהו, בצורה באמת שלא נשמעה כמותה. עכשיו, יש לו את החוצפה ואת הזות המצח לבוא ולומר שכל מי שהוא יריב של נתניהו זוכה להשחרת דמותו. כמובן, מבלי להביא שום דוגמה קונקרטית לכך, אבל דבר אחד ברור, מעולם נתניהו לא השתמש בלשון ביבים, נמוכה, בזויה וגם שקרית כלפי מי מיריביו הפוליטיים, כפי שברק באותה מסיבת עיתונאים היסטרית לחלוטין, שהיא עיבוד שיווי משקל מתמשך מתחילת מסיבת העיתונאים ועד סיומה, השתמש כלפי נתניהו. דרך אגב, כל האומרים על נתניהו המפלג, המשסה ציבור בציבור וכולי, ואני אמרתי את זה לא פעם ולא פעמיים, ואני עדיין ממתין לכל אלה שטוענים את זה, אנא שילחו ולו דוגמה אחת, לא 50, צריכות להיות לפי שיטת המלעיזים הללו, מאות דוגמאות כאלה, כי הרי זה מה שהוא עוסק בו 10 שנים, כמעט כל הזמן, כפי טענתם השקרית והבזויה. עד היום, אף אחד ממאות אלפי המאזינים לתוכנית הזאת, שחלק עצום מהם הוא אנשי שמאל מובהקים, הם אנשי שמאל מובהקים, לא הביא ולו קמצוץ ראייה, קמצוץ ראייה לאמירה השקרית והמלעיזה הזאת נגד נתניהו. העניין היחיד שהובא, והוא ממש לא רק שלא ראייה, אלא ההפך מכך, זה אותה לחישה על אוזן במטרה שאיש לא ישמע אותה, לאוזנו של הרב כדורי זיכרונו לברכה, הם שכחו שהם יהודים, אבל זה לא נאמר במסיבת עיתונאים, זה לא נאמר במסגרת נאום בכנסת, הצערה, לא חשוב מה, זה נלחש באוזן ובמקרה נקלט, כלומר, זו לא אמירה מפלגת, כי לא נועדה בכלל להיות אמירה, אלא לאוזנו של אדם אחד. ועדיין אני ממתין לאמירות כאלה משסות ומפלגות, שזה חלק מליבת מסיבת העיתונאים ההיסטרית, השקרית, הבזויה של ברק, שבאמת קשה להבין, אדם מסתובב עם 100 טון של שקרים והתנהלויות בלתי מתקבלות בלשון המתה על הראש שלו, ומטיף לנו מוסר ותוקף בסוגיות מוסר את נתניהו. נתניהו עדיין לא קיבל משום קרן בעולם, גם לא כאזרח פרטי, 2.3 מיליון דולר, עליהם עד הרגע הזה, וככל הנראה לעולם, לא תהיה לנו תשובה. לכן ניתן לסכם ולומר לגבי ברק, הפוסל קודם כל במומו פוסל, אין אדם פסול יותר מבחינה ציבורית. אותו רמאי פתולוגי שתקף את נתניהו, הציג אותו כרמאי, כאשר נתניהו אמר את מה שברק עשה, ברק יחלק את ירושלים וימסור חלקים ממנה לאויב הערבי. ומסתבר שברק עלה כפול 10 מערכות של נתניהו, כי נתניהו לא עלה על דעתו לחשוב אפילו שברק ירד כל כך נמוך בהפרת ברית הקודש, שבכל חתונה יהודית 2,000 שנה אומרים אותה,
אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני ותדבק לשוני לחיקי, ואת לב ליבו של קודש ירושלים, מסר הנוכל הפוליטי הנמוך הזה, הרמאי הפתולוגי הזה, לרוצח יאסר ערפאת, הר הבית, לא פחות ולא יותר, כאשר פחות משנה קודם, הוא מסתער על נתניהו בכל הכוח, עם עדת כתבלבי חצר ונתניהו פוביומטים, ואומר שנתניהו שקרן, מסית, מדיח, לא תהיה שום חלוקה של ירושלים, זוהי השמצה מכוערת ודוחה. זה הפרצוף של אהוד ברק. ראש הממשלה, הכושל, הגרוע, העלוב ביותר בתולדות מדינת ישראל, שבייש יותר מכל אדם אחר אי פעם בכל תולדות עם ישראל, את מעמד השליט. ואנחנו עם שיר ביתר הנשגב, הלא הוא עמנון ביתר, מילים זאב ז'בוטינסקי, לחן דו פרנקל, ועמנון ביתר נכתב שיר, 9 שנים לאחר, 7 שנים לאחר ייסוד ביתר בשנת תפרש פי-היי 1925, ההמנון תפרש צדי בית 1932. ואחרי השיר הנשגב הזה, אנו עוברים הישר למאזין הראשון לתוכנית זו. הלו. צהריים טובים. גם לך. מדבר אבי. כן, אבי, בבקשה. כן, אני רוצה רק, נתחיל עם הסוף, לפני שאני אשכח, קודם כל אני באמת רוצה רפואה שלמה לכל עם ישראל. רפואת הגוף ורפואת הנפש, במיוחד לכל אנשי השמאל, כולל כחול, סמרטוט, אדום, לבן, ואיווט הנעוות ליברמן. ועוד משהו קטן, כמו שאמרת שפטל, לכוון גבוה גבוה, לא להאמין לסקרים, לא להאמין לסקרים, לכוון גבוה גבוה, אפשר לעשות, אפשר בגדול, בענק. עכשיו עוד משהו, אם אפשר, כן, רק משפט, תראה, אין דבר כזה סקר, יש תת תרבות בזויה של סקר שקר,
שעליה פרשנים בזויים עוד יותר, בונים טילי טילים של שקרים ותחזיות. זה חלק מהמתוזנר, מכל המערכת המתוזנרת, תת התרבות של הסקר שקר, היא כל כך אפסית, היא כל כך שקרית, שקרית באופן פתולוגי, שלא זו בלבד שמעולם לא חזדה את העתיד, היא לא מסוגלת לחזות את העבר. המדגמים לא צופים פני עתיד, הם צופים פני עבר, ותראה איזה ביזיון היו המדגמים, גם הבחירות האלה, גם הבחירות הקודמות, גם הבחירות לפני כן, גם הבחירות לפני כן, וכך הלאה וכך הלאה. בבקשה, בבקשה, קדימה. אז זה מלחמת עולמות, זה מלחמת, לא, זה שאני אומר נצח בענק, אבל זה מלחמת עולמות, אנחנו עומדים פה מול עוצמות, הרבה כסף, הרבה תקשורת, למה שאיש לא יעדר להתגייס, כולם, כולם, ממש, זה ממש מלחמת עולמות, זה לא פשוט. ממש על עם ישראל, ללכת על הבנים, על הנכדים שלנו, אנחנו נלחמים. עכשיו רציתי קצת להשכיל את, את עם ישראל היקר, שבעניין של מי שטבע את המונח, שואש כתב בכלל, זה, עד כמה שאני יודע, זה נוח הרץ, טייס קרבי במשבועי סוריה, במלחמת יום כיפור. הוא ראה את ההתבוללות, הוא ראה שמספר היהודים, שהפסדנו כמה מיליונים של יהודים, שהמספר לא עולה, כמו שצריך לעלות לפי הסטטיסטיקה ההגיונית. אז הוא אמר, אני חושב מונח מאוד מדויק, שואה שקטה, התבוללות, הפסדנו כמה מיליון יהודים, אבל יש פה כזאת... המקום היחידי על פני כדור הארץ, שבו מספר היהודים כל הזמן גדל ולא מתמעט, הוא ארץ ישראל. נכון, והשנה עברנו אותם כמדומני, אנחנו מהריכוז הכי גדול. לא, מזמן, יש היום בארץ ישראל 7.2, 7.3 יהודים ובני ביתם. אני כמובן מחשיב כל עולה מברית המועצות שאביו יהודי ואימו לא כיהודי לכל דבר ועניין מבחינת הישראליות. שלו והחיים שלו וכולי, 7.2, 7.3 מיליון יהודים כאלה, באמריקה בקושי, 5.6, 5.7. נכון, אז זה ממש צביעות מעוררת חלחלה, ועכשיו זה מזכיר לי העניין הזה של, של התקשורת. נזכרתי, הזנתי לפני שבועיים לנאום מעורר חלחלה, מייצור מעורר חלחלה, איש צר וצבוע, מסית ומדיח, נחף צפע. מתוסכל, וסליחה מהציפונים, מהצפע והציפונים, הווריאן פושע מועד בחסות החוק, ומקומו בצינוק, וחבר עליו עוד יצור מעורר חלחלה, שלא במקרה מה שהוא אמר באותו תזמון, הוא כבר ראה את העתיד, הוא רצה להצטרף לכנסת, הוא לא סתם אמר את זה, הוא בנה לעצמו כבר את כל העניין שהוא ייכנס לכנסת, אני לא יודע מי יעץ לו את זה, או הקרן לישראל החדשה, או בלעם, או השד יודע מי. שני יצורים מעורי פלצות, הלך זרזיר אצל העורב, מצא מין את מינו, איזה מילים, בושה, איך הוא מדבר על ראש ממשלה, מזהיר שבמזהירים, כמה עם ישראל חייב לו. למה שאמרת, רק שנייה, למה שאמרת, יש גם ביטוי אידישאי יפה, דנבילה עוד גגנגן צו דטרייפה, הלכה הנבילה אצל הטרייפה. בדיוק, חבל שאני לא יודע למרות שאבי ידע יידיש, אבל אני לא למדתי, אני חצי חצי, אבל שפטל, מה שאני רוצה, אני אומר, רק חסר להם ציפ כשפיצר, כי המדלגת על הערים והמקפץ על הגבעות, עם הפושע הרביעי שם, לא יודע איך קוראים לו. הבנו, אני חושב שהרצית את משנתך בבהירות רבה, ואנחנו נעבור למאזין הבא, הממתין לנו בסבלנות כה רבה על הקו, הלו? היי, שלום, שפטל. וברכה. היי, מה שלומך? מדבר נדב. כן, בבקשה. ברשותך, רוצה לעשות אתנחתה בעניין הפוליטי ולעסוק בחיים עצמם, מה שנקרא. בסדר גמור, אם כי הפוליטיקה היא חלק מהחיים. לא, לא, ודאי, אני מדבר על המאבק אמיתי שמתקשר לחיים של בני אדם, שזה בעצם הסיפור של סולומון טקה. אני ברשותך רגע, רוצה לחזור רגע לכמה עניינים בנושא של החקירה עצמה. אני לא מדבר כרגע על מה קרה, מי אשם או לא אשם, כן? אני לא נכנס כרגע לאשמות. אבל תגיד לי אתה, כעורך דין, אם זה נשמע לך סביר, שאדם שחשוד בפשע, כן, מסוים, אותו שוטר, לאחר שהוא בעצם עובר לבית מלון, כן, נקרא לזה מעצר בית לצורך העניין, הוא יושב יחד עם אותה עדת מפתח, שזו אשתו בעצם, ואין הפרדה ביניהם. זה אחד בנושא הזה של תחילת החקירה. דבר נוסף, כל הנושא בעצם של, שהמשפחה עכשיו צריכה לפנות את המשפטי כדי לקבל את הדוח נתיחה של, שאתמול כבר ראינו שדאגו להדליף חלק מהנתונים, ולא בכדי. ואני תוהה גם מה קורה עם כל הנושא, כל התיעוד שהיה שם בעצם. המשטרה לקחה את התיעוד שצולם שם על ידי השכנים,
וכמובן טוענת שאין שם שום דבר כרגע בזה, אבל היא גם לא, מצד שני, לא מוכנה לפרסם את זה. עכשיו, תגיד לי אתה, אם זה לא מצויח, אם זה לא מריח כמשהו סוג של טיוח, כאילו, אז בוא אני אגיד לך את דעתי, כפי כן. שגם תתפרסם במאמר מחר בעיתון מעריב. תראה, אין צל צילו שספק שיוצאי אתיופיה בארץ סובלים ללא הרף מגזענות דוחה, נמוכה, בזויה ושפלה, שהיסוד שלה האחד והיחיד הוא צבע עורם השחור. בכך לא יכול להיות ספק. יתרה מכך, הגזענות הזאת היא גם גזענות ממוסדת במוסדות שלטון רבים, ובמיוחד במשטרת ישראל, שמנהיגה שיטור יתר קיצוני כלפי צעירים אתיופים, שיטור יתר שמלווה פעמים רבות באלימות קשה ובריונית, וגם בירי שהביא לא אחת לתוצאות טרגיות, כמו במקרה של סלומון טקה. אחרי שאמרנו את כל זאת, אני אומר לך שמבחינה משפטית צרופה, השוטר היורה, א', לא זו בלבד שהיה צריך לשחרר אותו מיד כשהוא נעצר וכך היה, אלא זאת הייתה טעות וכניעה ללחץ ההמון המוסט על ידי כנופיות מחבל לא תקשורתיות ופוליטיקה. לא, אל תיקח את זה לשם. לא, אני לוקח. לא, כי אני חושב שזה לא. לא, אתה... לא, חבוב, חבוב. כן, אני מקשיב. ושדרשו את דמו של השוטר, כאשר ברור לגמרי שהשוטר ירה לקרקע. אתה יודע מה המשמעות המשפטית שלי? איך אתה כל כך ודאי? איך אתה כל כך בטוח בזה? יש ממצאים פורנזיים, מדעיים פשוטים. ומי בדק את הממצאים האלה? את הממצאים האלה בדקו אנשי מזאפ. לא, זה חברים של השוטר. לא. אנשי מזאפ הם לא חברים של השוטר. השוטר גם לא מכיר אותם בכלל, ואת הבדיקה הזאת ניתן לשחזר. אתה יכול להתפלא עליי עד מחר, אתה יכול להתפלא, לא, אל תפריע לי, סליחה, אל תפריע לי. עכשיו, היה ברור לגמרי, 24 שעות אחרי החקירה, שסלומון טקה זיכרונו לברכה, נפגע מריקושט שניתז מהרצפה אל גופו. בנסיבות האלה, לא זו בלבד שאין מקום, כפי שהאשימו בתחילה את השוטר בהריגה, אין מקום גם להאשים אותו בירי. אתה טוען שבכלל השוטר היה אמור לשלוף אקדח בסיטואציה כזאת? אני טוען שעל פי הוראות הפתיחה באש של המשטרה, שהשוטר לא כתב אותם, דרך אגב הוא אפילו קצין, כאשר שוטר חש סכנה, תקשיב לי טוב, רשאי לראות ירי של אזהרה, והטעות הקשה של השוטר, שאת ירי העזרה, בניגוד להוראות פתיחה באש, במקום לאוויר, הוא ירה כלפי הרצפה. ולכן צריך להעמיד אותו לדין משמעתי, על ירי בניגוד להוראות פתיחה באש, הוותו לו. אין כאן שום עבירה פלילית, גם לא גרימת מוות ברשלנות. ואני אומר את כל הדברים האלה בלי לקחת גרם אחד למה שאמרתי בהתחלה, כלומר, האתיופים, יוצאי אתיופיה, סליחה, סובלים מגזענות, מאפליה איומה ונוראה, בראש ובראשונה על ידי משטרת ישראל. אבל אי אפשר להיפרע מהכשלים של ממשלת ישראל, סליחה, של משטרת ישראל, על ידי משפט, על ידי ההמון, שיביא לכך שהשוטר יענש על עבירה פלילית שאותה הוא לא ביצע. ואנחנו לפרסומות. אתם מאזינים ליורם שפטל. 103 FM 103 FM
רק מחר ורק במעריב. אלון בן דוד על ההסתבכות האיראני. קלמן ליבסקינד מנסה להבין את ההחלטות העזויות של המערכת המשפטית. יהודה שרוני מנסה למצוא את הסולם שיוציא אותנו מהבור התקציבי. וליאורה לוחשת לכם לאוזן את הרכילות החמה הישר מן הביצה. מעריב, לחודש שגרות מתנה חייגו, כוכבית 24-28, וגם גיליון מתנה למתדלקים בתחנות סונול, כפוף לתקנון המבצע. עכשיו גם בסאונד. בואו להתחדש באוזניות וברמקולים מהמותגים המובילים בעולם. במבצע ללא מע"מ. איי דיגיטל. מומחיות ואיכות גם בסאונד. כפוף לתקנון. קיה סאמר טיים. קיה מזמינה אתכם להתקדם למכונית חדשה. ספורטאז', נירו, סטוניק ופיקנטו. וליהנות מתנאי מימון נוחים ומשתלמים במיוחד. קיה סאמר טיים. לפרטים כוכבי 9920 או באולמות התצוגה. כפוף לתקנון. חודש יולי הגיע והמחירים התכווצו. התכווצו מרווחה? לא חמודי, התכווצו לתמיד. לקוחות כללית, מחודש יולי יורדים מחירי הביטוח המשלים. מהיום, כל משפחה משלמת הרבה פחות וחוסכת הרבה יותר מדי חודש. פרטים באתר כללית מושלם. הטובות ביותר בשירות משתפות פעולה בשבילכם. כללית, קופת החולים הגדולה בישראל, והראל, חברת ביטוחי הבריאות הגדולה בישראל, מאחדות כוחות ומעניקות לכם את הביטוח הסיעודי שזכה במקום הראשון במדד השירות שנה רביעית ברציפות. רוצים לשמוע עוד? חכו לטלפון שלנו או חייגו כוכבי 9838. חצי מחיר בחצי חינם עם מגוון ענק של מוצרים ב-50% הנחה. לדוגמה, מארז זוקטונה סטארקיס 280 גרם בחצי מחיר רק ב6.40 במקום 12.90. פטיבר אוסם 500 גרם בחצי מחיר רק ב5.90 במקום ב11.90. קפה אינטנסלית בחצי מחיר רק ב10.90 במקום ב21.90. וגם ג'ל כביסה טייט 2.48 ליטר בחצי מחיר רק ב14.90 במקום ב29.90. ועוד מאות מוצרים ב50% הנחה. חצי מחיר בחצי חינם. נתראה בסניפים, כפוף לתקנון המבצע. הכאב מפריע לכם להתאמן? בשביל זה יש סטילר. סטילר, הדור הבא בהפחתת כאבי שרירים ומפרקים. בקשו מהרוקח, סטילר של אלטמן. המוצר אינו תרופה, יש לעיין בעלון לצרכן לפני השימוש. מזכיר את הדירה שלך? וי. אם הייתי אומרת לך שתוכל לקבל בדיקת רקע לדיירים בחינם, וי. ושתקבל כיסוי מלא לצ'קים אם יחזרו, וי. ושיש אפשרות לקבל שכר דירה לשנה בתשלום אחד מראש, וי. יד שתיים וקבוצת ישראכרט מציגות וי צ'ק, שירות בלעדי ומפתיע למזכירי דירות. היכנסו לוי צ'ק COIL ותבטיחו את העתיד של שכר הדירה שלכם. וי. OMG, אמא, ראית את המבצע של קסטרו? כל קולקציית הקיץ של הילדים רק את 59.90 שקלים. הילדים של קסטרו עכשיו בחנויות טובתה, כפוף לתקנון. שני זוגות מולטיפוקל שבמבצע. משקפיים אופטיים מולטיפוקל, משקפי שמש מולטיפוקל, ב-100 שקלים לחודש בלבד, ב-12 תשלומים. אופטיקה אלפרין, כפוף לתקנון. פנסיה. פתאום נהיה באופנה לפרסם פנסיה. אבל פנסיה זה לא אופנה. פנסיה עושים במגדל. חברת הביטוח הפנסיוני המובילה בישראל ומקום ראשון בסביעות רצון הלקוחות בביטוח חיים משולב חיסכון. גם בביטוח הפנסיוני טוב שיש מגדל מאחוריך. על פי סקר סביעות רצון הלקוחות של רשות שוק ההון לשנת 2018. אין באמור תחליף לייעוץ או שיווק פנסיוני על ידי בעל רישיון המתחשב במאפייניו האישיים של כל אדם. אני רוצה, אני רוצה מכונית באוטו סנטר. רוצה לקנות מכונית. קרנבל קיץ באוטו סנטר. קונים רכב במחיר מטורף, משתתפים בהגרלה ויכולים לזכות בכסף בחזרה. החזר עד 70,000 שקלים כפוף לתקנון. אוטו סנטר, כוכבית 2332. מגה וויק בפיצה האט, 40% הנחה על תפריט הפיצות בהזמנה דרך האתר בלבד. סייל מודגי ראייה באופטיקה אלפרין, 3 מסגירות ראייה במחיר של אחת, 699 שקלים בלבד. רייבן, בוס, לקוסט ועוד. אופטיקה אלפרין, כפוף התקנות. סולטם מחדשים לכם את הסירים, מגיעים לאחת מחנויות סולטם ועל כל סיר או מחוות ישנים מקבלים עד 100 שקלים לרכישת סיר או מחוות חדשים, כפוף התנאי המבצע. טורנדו מומלץ בחום וגם בקור.
ועכשיו טורנדו מאסטר 10-1 כוח סוס במבצע לקיץ, רק ב-1299 שקלים, וגם 5 שנות אחריות מלאה. בקיץ הישראלי, רק טורנדו. חודש יולי הגיע והמחירים התכווצו. התכווצו מרוב חום? לא חמודי, התכווצו לתמיד. לקוחות כללית, מחודש יולי יורדים מחירי הביטוח המשלים. מהיום, כל משפחה משלמת הרבה פחות וחוסכת הרבה יותר מדי חודש. פרטים באתר כללית מושלם. 103 FM. אתם מאזינים ליורם שפטל. חזרנו ואנחנו עם המאזין שעל הקו, הלו. שלום. וברכה. עורך דין שפטל, קודם כל, מה שלומך? סביר, תודה. יפה, אני רוצה לדבר איתך על נושא שאותי באופן אישי מאוד מכעיס. אבל אני רוצה לדעת קודם כל מי רוצה לדבר איתי. שמי מריאן. בבקשה מריאן, דבר. נורא, אני הבנתי היום לתוכנית הבוקר שלכם עם אדון לימור, יואב לימור, רוני דניאל ואלון בן דוד. שלושת מוקעי שיגעון הגדלות שקוראים לתוכנית שלהם הקבינט. אתה יודע, גם עליך אומרים את זה. זה בסדר גמור. אני אמרתי תמיד שאני הרבה יותר גאה בסונאי מאשר באוהביי, כי דרך סונאי אני יודע שאני עושה את העבודה. אין ספק, אבל שלושת אלה שאתה מכנה מוקי שיגעון, גדלות, גדלות. גדלות, סליחה, סליחה, מוקי גדלות, ואחרים מכנים כתבים במרום מה שנקרא דרגותם, אותי חיס, אני שמעתי הם העלו על הקו את הכתב שלהם שדיווח מאיי נאפה על האונס המחריד שבוצע, אני לא שופט חלילה, אני לא קובע אם הנערים אשמים או לא אשמים, אף אחד מ-103 FM לא עלה ופשוט גינה את ההתנהגות שלהם, כי היה איזשהו שלב, קודם כל הכתב התבטא שם, וואו, שוואו, מעשים טובים, התחילו לדבר על כמות האלכוהול ששותים שם. אומר לי, רק שנייה, רגע, מאיר לי האורך של התוכנית הזאת שגינו אף גינו את המעשה. אני לא שמעתי את הגינוי, אבל אני רוצה להגיד לך משהו אחד, אוקיי? לגבי זה. בגלי צהל התבטא איזה מישהו לדעתי קובי מידן נגד ראש הממשלה או נגד משהו כזה, עשו עליו הלאום, ביטלו את השתתפותו באיזשהו משהו בראשון, באיזשהו כנס, אישו אותו מהרדיו, אני לא, אני לא כל כך, מה הוא אמר, אני לא ער בכלל. אני לא זוכר מה הוא אמר, הוא התבטא נגד משהו, נגד הממשלה הימנית, נגד ראש הממשלה, לא משנה, זה לא אישו. כן. אני חושב, עם כל הכבוד, שגם הם צריכים לקבל איזשהו עונש, גם הם צריכים לשלול מהם איזה יום או יומיים שידור. לעשות צחוק ממקרה כזה זה מזעזע. טוב, אז כמו ש... תשמע, אני לא שמעתי, אני ברוך השם לא מאזין לתוכנית של שלושת מוקי שיגעון הגדלות האלה שקוראים לתוכניתם הקבינט, לא פחות ולא יותר. אבל אני מכיר היטב את האורך של התוכנית הזאת, הוא עורך אותה למעלה מ-10 שנים, וחלק ניכר מהצלחתה היא בזכותו. אני מכיר אותו, אני מכיר אותו, סליחה, אל תפריע לי, אני מכיר אותו גם בראש ובראשונה כסמל האמינות, והוא אומר לי שהם גינו אף גינו, ובשום פנים ואופן לא עשו מהעניין חוכה והתלולה. אני חושב שבכך נמצא את השיחה, אמרת את דעתך, אני לא שמעתי את השיחה, אבל ציטטתי והבאתי לידיעת המאזינים שגם לא שמעו את דבר האורך, שאני מבין שגם ערך את התוכנית ההיא, ואנחנו נעבור למאזין הבא. הלו? הלו, שלום. וברכה. מדבר שרון, ואני רוצה להעיר על דיון קודם שהתפתח אצלך בתוכנית בנוגע לסלומון טאקה ז"ל. כן. קודם כל, חשוב לי להגיד שאני ממש מסכים איתך שיש גזענות ממוסדת, וזה כבר הוכח. נכון. בדוח פלמור. כתוב שחור על גבי לבן. בלי צלצילו שספק בכלל. יפה. עכשיו, הליכוד בשלטון 10 שנים. אתה מבין את זה? ראש הממשלה שיושב בוועדה שהוקמה ב-2015,
שנקראת ועדת שרים לשילוב מיטבי, שפועלת מתוקף החלטת ממשלה, לא עובדת. דוחות שהיו אמורים לבצע, המלצות שהיו אמורים לבצע, כלום לא עובד. ואז מגיע לו ראש הממשלה, בזמן המחאות, ואומר שאנחנו צריכים לשמור על החוק. סליחה, זאת מלחמת קיום, כדי שהילדים שלנו יהיו בטוחים. לא הגיוני שילדים בני 12 ו-13 שהולכים ללמוד, ואני מתנדב עם בני נוער, הולכים ללמוד, הולכים להשלים בגרויות לצורך העניין, מגיעים לאקדמיה, ובברודצקי, ברמת אביב, מבקשים מהם תעודות זהות, או מתנהלים אליהם בצורה אלימה. לא הגיוני שממשלה שאומרת שהיא עושה ועושה, ושולחת אתיופים לחול כדי לבצע הסברה, בפועל פה מבצע צעדים גזענים וממסדיים, שאין להם פשוט תשובה. אין להם פשוט תשובה. במקום להעמיד פעם אחת מישהו לדין פלילי, עובד מדינה, שביצע הפרדה של תלמידים בבית ספר, שביצע עבירות על חוק זכויות החולה, שביצע עבירות מבחינת רשויות מקומיות, אף אחד מהם לא עומד לדין פלילי. מה ניתן להבין מכך? שהליכוד של בגין זה לא הליכוד של ביבי. הליכוד יורה בקהילה האתיופית וגורם לקהילה ללכת למחוזות אחרים. עכשיו, עצם כך שבכלל מעלים את הטיעון שיש שמאלנים בהפגנות, וזה אני חייבת להגיד, אני חייב להגיד לך, זה פטרוני, ולא רק שזה פטרוני, זה תפיסה מעוותת שחושבת שיוצאי אתיופיה, שגדלו והתחנכו פה, והם בשר מבשרה של החברה, לא יכולים לארגן הפגנה, לא יכולים ללכת לבית דפוס, לפתוח תוכנת אילוסטרייטור ולעשות כרזה. זה מוכיח לך כמה התפיסה מעוותת, והתקשורת, כתבי המשטרה, תסלח לי על הגסות, הם פחי השפע שלא יודעים לבצע את התפקיד שלהם. שומעים את העיתונאית? אני חושב שכרגע, העלפת את פחי האשפע. מה לעשות? הם לא עושים את עבודתם. לא, לא, את פחי האשפע, לא את כתבי המשטרה, את פחי האשפע העלפת בזה שהשוות את כתבי המשטרה לפחי האשפע. הם גרועים הרבה יותר מכך. אני מתקומם, כי יש פתרונות, יש דרכים לבצע. זה פשוט מקומם שלא מבצעים זאת. למה? כי נכנסים שיקולים של עלות ותועלת של כסף לעומת שיקולים של חיי אדם וניעות חברתית ומוביליות ולימודים. הרי הילדים האלו, בני 13 ו-12, יכולים להיות עייפים ויכולים להיות רופאים ולהיות בחזית של החברה. דרך אגב, יותר ויותר מיוצאי אתיופיה נמצאים בחזית של החברה. תראה, אני פתחתי ואמרתי, בדיון הקודם בסוגיה הזאת, שאין בכלל, לא יכול להיות צל של ספק, ומי שמכחיש את זה הוא רמאי, שהיוצאי אתיופיה סובלים מגזענות, ובמיוחד מגזענות מגופי שלטון כאלה ואחרים, ובאופן מיוחד מגופי השלטון זה המשטרה באמצעות שיטור יתר אלים ובריוני לרבות ירי. אבל, יחד עם זאת, תראה, לא בכדי, כי בדיוק בגלל שיוצאי אתיופיה יודעים בדיוק מה קורה ומיהו הממסד הפוליטי בארץ, הם יודעים ידוע היטב שעד המהפך הקדוש של תפשין למד זין היה איסור מוחלט, לכניסת יהודי יוצא אתיופיה אחד למדינה. נכון, כמה מהם הצליחו בדרך לא דרך איכשהו להגיע להנה ולא גירשו אותם, אבל עלייה מאורגנת לא הייתה. הפתח ההכרחי, אף אחד לא עושה פה טובה, למימוש חוק השבות, גם לגבי היהודים יוצא אתיופיה, נעשה תחת שלטונו של מנחם בגין, זכר צדיק לברכה. וזוהי כנראה הסיבה, אני לא יודע, לא ערכתי מחקרים, כמו ברק עבור קרן וקסנר, אבל זוהי כנראה הסיבה שהרוב המכריע של יוצאי אתיופיה כל השנים מצביעים ליכוד. ואני אומר שוב, אין ספק
שהוועדה שדיברת עליה, שנתניהו יושב בראשה, זוהי ועדה שפועלת למען, כמו שהגדרת נכון, שילוב יוצאי אתיופיה באופן מלא בחברה הישראלית. זה תהליך שמתבצע יום יום, שעה שעה. הוא לא מתבצע בדרך המיטבית, הוא לא מתבצע בדרך הטובה ביותר, אבל הוא מתבצע. אין בכלל מה להשוות מה שקורה בצבא עם יוצאי אתיופיה היום למה שהיה לפני 20 שנה, וככה בכל שטח בחיים ללא יוצא מן הכלל. ואנחנו כעת חייבים לעבור לפרסומות. אתם מאזינים ליורם שפטל. מי פנוי ברשי? רשי, מי פנוי? נהגים? הלו, איפה אתם? נהגי המוניות הבינו שיותר משתלם לעבוד בבאבל באמצע השבוע, בלי לדאוג מהפקקים, הבלאי והדלק. ועכשיו הטבה מיוחדת ל-50 הנהגים הראשונים שהצטרפו. חייגו כוכבית 8592. באבל. שני זוגות מולטיפוקל שבמבצע, משקפיים אופטיים מולטיפוקל, משקפי שמש מולטיפוקל, ב-100 שקלים לחודש בלבד, ב-12 תשלומים, אופטיקה אלפרין, כפוף לתקנון. פוקס סייל, כל קולקציית הקיץ לנשים ולגברים עד 59.90 שקלים. פוקס, בייסיק איז ביוטיפול, כפוף לתנאי המבצע. שכר גבוה יותר זה מס מבחינתך? פשוט למצוא עבודה בחינם. ג'וב מאסטר. אמא, איך אומרים כוכבית באנגלית? כוכבית? תשאל את אבא. אבא, איך אומרים כוכבית באנגלית? נראה לי ליטל סטאר, אבל תתקשר לסבתא. סבא בטוח יודע. הורים, ברור שאתם יכולים לעזור לילדים, אבל כדי לחזק ולשפר באמת את האנגלית שלהם, תנו להם את עיתוני הילדים והנוער של ג'רוסלם פוסט. ועכשיו, חודש היכרות מתנה למצטרפים. התקשרו כוכבית 2423. פשוט למצוא עבודה בחינם. ג'וב מאסטר. שרונים מציגים... יולי-אוגוסט עם האטרקציות הכי חמות שיש. אז מה בא לכם לעשות היום? לשחק כמו גדולים במיני-סיטי או לנצח את מסלול הנינג'ה של סופר-הירו? להצטנן במזרקות בספלש? לנסות לברוח מממלכת הדרקונים? או פשוט להשתולל בג'ימבורי ממלכת שרונים? הקיץ הגדול של שרונים. אתם מחליטים איך אתם נהנים. פרטים בפייסבוק. מיכל שרוני שרוני בשביל הדברים הטובים. תכירו את הדור הבא של ביטוח הרכב. עכשיו, בהפניקס סמארט, עד 33% הנחה בביטוח המקיף לרכב. שאלו את סוכן הביטוח או חייגו. כוכבית 5, 4, 3, 2, זהו. למצטרפים חדשים, בהתאם לתנאי ההצטרפות והפוליסה, הפניקס חברה לביטוח בעם. חגיגה של פעם בעשור במינוי פייס. 22 מינויים עסקו כל אחד ב-100,000 שקלים בכל שנה ל-10 שנים. כן, 100,000 שקלים בכל שנה ל-10 שנים. מה אתם אומרים? שנעשה שנה אני, שנה אתם? עוד אין לכם מינוי? אל תחמיצו, הצטרפו עכשיו. חייגו כוכבית 3990 או הצטרפו בנקודות המחירה. מינוי פייס, או שתעסקו או שתרוויחו. המחירה אסורה למי שטרם מלאו לו 18 שנים. כפוף לתקנון. היוס האופנועים המעופפים ולמונורייל במתחם הילדים. פתאום נהיה באופנה לפרסם פנסיה, אבל פנסיה זה לא אופנה. פנסיה עושים במגדל, חברת הביטוח הפנסיוני המובילה בישראל ומקום ראשון בסביעות רצון הלקוחות בביטוח חיים משולב חיסכון. גם בביטוח הפנסיוני טוב שיש מגדל מאחוריך. על פי סקר סביעות רצון הלקוחות של רשות שוק ההון לשנת 2018. אין באמור תחליף לייעוץ או שיווק פנסיוני על ידי בעל רישיון המתחשב במאפייניו האישיים של כל אדם. פירות אביב מגישים. קיווי גרין. טעים, עסיסי ומלא בערכים תזונתיים. הקיווי שאתם אוהבים, פירות אביב. לקוחות לאומי, לראשונה בישראל. מזמינים פגישה בכל סניף לאומי, באתר, באפליקציה או בכוכבית 5522 ומדלגים על התור. דיגיטל זה לאומי. לאומי איתך. פוקס סייל. כל קולקציית הקיץ לילדים ובייבי עד 39.90 שקלים. פוקס, בייסיק איז ביוטיפול. כפוף לתנאי המבצע. סייל מודגי ראייה באופטיקה אלפרין. 3 מסגירות ראייה במחיר של 1. 699 שקלים בלבד. רייבן, בוס, לקוסט ועוד. אופטיקה אלפרין. כפוף התקנות. משקיעים רגילים מחפשים נכס בתל אביב. משקיעים חכמים רוכשים נכס רבע שעה מתל אביב ברמלה.
כן, ברמלה. מתפלאים? האם ידעתם שרמלה היא משתי הערים המובילות בישראל ביצועה על הון? והאם ידעתם שבפרי מלודי רמלה תוכלו לרכוש דירת 4 חדרים מ1,300,000 שקלים בלבד? משקיעים חכמים? משקיעים בפרי מלודי רמלה. חייגו עכשיו, כוכבית 5066. פרי נדלן. אוף, איזה חום פה! התקדמו לאחד מברי המים תמי 4 וכל המשפחה תשתה יותר מים. התקשרו והתרעננו, שטראוס מים, כוכבית 6944 או באתר, על פי סקר TNS, מרץ 2019. אני רוצה מכונית באוטו סנטר, רוצה לקנות מכונית. קרנבל קיץ באוטו סנטר. קונים רכב במחיר מטורף, משתתפים בהגרלה ויכולים לזכות בכסף בחזרה. החזר עד 70,000 שקלים כפוף לתקנון. אוטו סנטר, כוכבית 2332. תכירו את הדור הבא של ביטוח הרכב עכשיו בהפניקס סמארט, עד 33% הנחה בביטוח המקיף לרכב. שאלו את סוכן הביטוח או חייגו כוכבית 5432. זהו, למצטרפים חדשים בהתאם לתנאי ההצטרפות והפוליסה. הפניקס, חברה לביטוח בע"מ. 103 FM. אתם מאזינים ליורם שפטל. ואנחנו עם המאזינה הממתינה לנו בסבלנות רבה על הקו, הלו? ממתינה בסבלנות ובצדק. כן, בבקשה. כדי לדבר איתך, אני רציתי לייצג את תושבי צפון תל אביב שמאזינים גם הם לך. בבקשה. ובכן, אני רציתי לדבר על קרן וקסנר, אבל לפני זה רציתי להזכיר משהו נורא קטן שלא קשור. לפני כ10 שנים אהוד ברק פתח ברשתות שהיו אז איזושהי חברה שמי שרוצה להיפגש עם אחד מ-800 אנשים שמשפיעים, מי שרוצה שיסגרו לו פגישה, שהוא ישלם $30,000, והוא רשם את החברה על שם אשתו החדשה שהייתה אז נילי. אתה זוכר את זה? לא, ממש לא, אבל טוב שהזכרת, אני גם בטוח שמרבית המאזינים לא זוכרים את זה, וטוב שהזכרת לנו את זה. לקרן קראו אקווריוס. כן. ואחרי שגילו אותה, הוא אמר, אני בכלל לא ידעתי שהיא פתחה קרן כזאת שמקבלים $30,000 לפגישה. לא ידעתי. זה כאילו הפיליפינית שהיא עסיקה והוא לא ידע. ואותו ברק בא ואומר כלפי נתניהו, כן. איך זה יכול להיות שהוא לא יודע מה הם עסקיו של בן דודו ואת מי הוא מייצג ואת מי הוא לא מייצג. כלומר, לברק מותר לא לדעת מה אשתו עושה, אבל נתניהו חייב לדעת מי הם כל לקוחותיו של בן דודו. אנחנו בגילנו המופלג כבר מתחילים לזכור כל מיני דברים רחוקים. אחד מהם זה גם מאות אלפי הדולרים שהוא הוציא על כל מיני סוויטות מפוארות שלא היו כשהוא היה איש המנגנון. אני לא זוכרת איזה שר הוא היה בפריז, הוא הוציא הונתק והכל תירחו. הוא הוציא הונתק, הוא לקח סוויטות נורא מפוארות שלא היו בשום... תראי, אדם שמסר את קודש הקודשים של עם ישראל לרוצח ערפאת. גדול רוצחי הילדים היהודים מאז השואה, לאדם כזה, הכנופיות המחבל או תקשורתיות, יסלחו כל דבר. Follow the money קוראים לזה. האיש הזה, מה שמעניין אותו, זה רק כסף. שום דבר אחר. עכשיו, אני רציתי לדבר איתך על קרן וקסנר, שמאוד מטרידה אותי. לפני כמה ימים, אראל סגל... רק אני מסב את תשומת ליבך, יש לך 50 שניות. בסדר. לפני כמה ימים, אראל סגל ריין מישהו שהסבו את קולו, שהיה אמור להירשם לקרן וקסנר, ודחו אותו בגלל שהייתה לו כיפה סרוגה. ובתוך האלה שריינו אותו, היה נציב שירות המדינה, המיתולוגי הולנדר, שהוא היחידי שקיים 16 שנה, כנראה בגלל זה, והוא היה בתוך ועדת הקבלה של קרן וקסנר. עכשיו, אני מבינה שהקרן הוציאה מתוכה כל מיני דברים איומים, כמו מפקדים למען ביטחון ישראל, וכל מיני התרגנויות. והיא פעילה כבר משנות ה-80. איך זה שנותנים לדבר הזה להימשך? ועם השאלה הזאת, אנחנו סיימנו את השעה הראשונה.
אתם מאזינים ליורם שפטל. 103 FM. 103 FM. רק עד חצות. חוגגים יום הולדת לוואלה שופס. מגוון כלי עבודה, ציוד לקמפינג, כלי מטבח ועוד ללא מע"מ. וואלה שופס, אתר הקניות של ישראל. כפוף לתקנון. מגוון ענק ומקורי של כדורי LOL חדשים להשיג בפירת האדום. רק באוטודיפו מבחר מצברי איכות מ-399 שקלים ופתוח עד 21:00. ברכב סומכים על אוטודיפו. ברכב סומכים רק על אוטודיפו. אתה בעצמך, יאללה יאללה גם כן. זהבי, תירגע. שתי כוס מים טבעיים וצלולים. בוא הנה, אתה אל תגיד לי להירגע, יא חתיכת. זהבי, קח שתי עוד אחת. קח עוד מים. שותה, שותה. כמה מים, הלו? תקשיב, הצטרפתי למי עדן וקיבלתי 3 קדי מים מינרלים טבעיים ותימים ב-49 שקלים לחודש ללא התחייבות. מה 49 שקלים? מי עדן, כוכבית 2929. וואלה, באמת טעים. מרגיע. למצטרפים למסלול שבמבצע למשך 3 חודשים ללא התחייבות. כפוף התקנון. תדירן נותנת לכם 5 שנים של שקט. נבחרת המזגנים העיליים המובילה של תדירן, עכשיו ב-5 שנות אחריות מלאה. תדירן. Controlling the weather. כפוף לתקנון המבצע. תעשו את זה על הבוקר, תעשו את זה בערב, תעשו את זה בבית, בפארק, בבית קפה, במסעדה, תעשו את זה באמבטיה. העיקר שתעשו את זה באנגלית. Jerusalem Post Light Talk. אימון טלפוני אישי באנגלית, בכל שעה ובכל מקום. לשיעור ניסיון מתנה, חייגו עכשיו. כוכבית 2423. בריכות שחייה ואביזרי ים קונים ב... עידן הזין, עידן הזין, כמה מחיר צעצוע. את השיר הבא כולם אוהבים לשמוע. איקאה סייל חוזר ובגדול עם אלפי מוצרים מעוצבים במחירים שיסמכו אתכם. מ-3 עד 22 ביולי בחנויות באר שבע, קריית אתא, ראשון לציון ונתניה. רק רצינו לומר תודה. תודה ליונים, לחבלי הכביסה, לספות המרופטות ולאנטנות שקלטו פעם את ירדן ולבנון. עשיתם עבודה נהדרת. עכשיו אם רק תוכלו לפנות לנו את הגג. מהפכת הגגות הסולריים של רשות החשמל ומשרד האנרגיה יוצאת לדרך. יש לכם גג פנוי בבית, בבניין או בעסק? מתקינו עליו פאנלים סולריים ותוכלו להרוויח ממנו כסף. לפרטים חפשו בגוגל רשות החשמל. הופכים צרכנים ליצרונים. הטריפל של יס, מ-199 שקלים לחודש למגוון חבילות, עם הטלוויזיה הטובה בישראל, אינטרנט של בזק בינלאומי וקו טלפון ביתי. חייגו עכשיו, כוכבית 3437. יס. מחפשים עבודה? אז תקשיבו! אלפי עבודות שלך מתאימות. המגוון פה ענק, אין פה סתם צ'אנק. החיפוש מדויק ומהיר כמו ברק. תיכנסו לפורטל דרושים ותמצאו אלפי משרות חמות וגם מידע בלעדי על התנאים במקומות העבודה. פורטל דרושים מבית יד 2. פורטל דרושים! תסים. אליס. נטבג. אליס. הרסת לבד? אליס. בוסם מהדיוטי? אליס. בורדינג? אליס. פיסות מזמינים רק באליס, אליס, אליס, אליס. לקוחות לאומי, לראשונה בישראל, מזמינים פגישה בכל סניף לאומי, באתר, באפליקציה או בכוכבית 5522 ומדלגים על התור. דיגיטל זה לאומי, לאומי איתך. הטובות ביותר בשירות משתפות פעולה בשבילכם. כללית, קופת החולים הגדולה בישראל, והראל, חברת ביטוחי הבריאות הגדולה בישראל, מאחדות כוחות ומעניקות לכם את הביטוח הסיעודי שזכה במקום הראשון במדד השירות שנה רביעית ברציפות. רוצים לשמוע עוד? חכו לטלפון שלנו או חייגו כוכבית 9838. האם ידעתם שרמלאי משתי הערים המובילות בישראל ביצועה על הון? והאם ידעתם שבפרי מלודי רמלה תוכלו לרכוש דירת 4 חדרים מ1,300,000 שקלים בלבד? משקיעים חכמים? משקיעים בפרי מלודי רמלה. חייגו עכשיו, כוכבית 5066. פרי נדלן. רק עד חצות. חוגגים יום הולדת לוואלה שופס. מגוון פינות אוכל, מזנונים וארונות ללא מע"מ. וואלה שופס, אתר הקניות של ישראל. כפוף לתקנון. ביטוח הרכב שהיה לכם עד היום הוא לא
העיפרון הכי מחודד בקלמה. לא היתריה הכי מוקפצת ברוק. לא הפלפל הכי ממולה בסיר. לא הגלגל הכי מנופח במכונית. הוא לא קולט שאנשים רוצים לחסוך. זה ביטוח, לא. תכירו את הדור הבא של ביטוח הרכב. עכשיו, בהפניקס סמארט. עד 33% הנחה בביטוח המקיף לרכב. שאלו את סוכן הביטוח או חייבו. כוכבית 5, 4, 3, 2, זהו. למצטרפים חדשים, בהתאם לתנאי ההצטרפות והפוליסה, הפניקס חברה לביטוח בע"מ. חכמה לטסים בקרוב. סוף סוף טסים לחול. סוף סוף דיוטי. הצטרפו לאלפים שקונים חכם בדיוטי. מתחילים בהזמנה מהבית ואוספים בחנות ביום הטיסה. כל הפרטים באתר הדיוטי. סוף סוף טסים. סוף סוף דיוטי. ג'יימס ריצ'רדסון. חברי הסתדרות, יכול להיות שעוד לא הצטרפתם למועדון ביחד בשבילך? הצטרפו חינם כבר עכשיו ותרוויחו. ביחד בשבילך, מועדון ההטבות החברתי של ההסתדרות. 103 FM. מיד ב-103 FM. יורם שפדל. 103 FM. אתם מאזינים לחדשות 13 ברדיו 103 FM. חדשות 13, עכשיו אחת, שלום רב, באולפן שלומי אברבוך עם החדשות. החשד לאונס בקפריסין, 12 הנערים הישראלים החשודים באונס תיירת בריטית כבת 19 מובאים בשעה זו לדיון בערכת מעצרם. מהדיון עולה כי החשוד המרכזי בפרשה הפליל את חבריו. היום צפוי להתקיים מסדר זיהוי לנערים, וכמו כן נלקחו מהם דגימות DNA. הם מכחישים את החשדות המיוחסים להם. הורי כמה מהחשודים הגיעו לבית המשפט ואמרו כי המשטרה מתעללת בנערים. שליחנו לקפריסין, דורון הרמן. המשפחות של הישראלים, של הנערים, הגיעו לכאן. המשטרה אספה דגימות DNA שלה מהחשודים כדי לנסות להשוות אותה לממצאים שנמצאו בזירה, ועל גופה של התיירת הבריטית שצפויה במהלך היום לבצע מסדר זיהוי. הדיילי מייל הבריטי מסרב לדרישתו של יושב ראש ישראל דמוקרטית אהוד ברק להסיר את הכתבה שבה פורסמו תמונותיו, נכנס לביתו של עבריין המין המורשע המיליארדר ג'פרי אפסטין בניו יורק. כתבנו אלון מיטלפונקט. עיתון הדיילי מייל הבריטי אמר בתגובה לטענותיו של אהוד ברק כי לא יסיר את המאמר העוסק בביקורו בביתו של אפשטיין משום שיש בו עניין לציבור, ואיך הוא דורש שברק יחזור בו מהטענה כי מדובר בעלילת דם. כמו כן הכחיש העיתון טענות לפיון הפרסום מהאמונה ממניעים פוליטיים, וטען כי הפוליטיקה הישראלית היא עניין ישראלי פנימי. סב נעצר בחשד לביצוע עבירות מין בנכדתו הקטינה, כתבנו יוסי אלי. חוקרי תחנת מודיעין עילית עצרה סב בן 74 בחשד לביצוע מעשי סדום קשים בנכדתו בת ה-10. המשטרה חושדים כי הסב ביצע את המעשים בביתו מספר פעמים, כאשר במשטרה מייחסים לו מעשה מגונה בתנאי אונס וגם מעשה סדום קשה. היום הוא הובא להארכת מעצרו בבית משפט השלום בירושלים, ומעצרו הוא ארך בארבעה ימים. אונס הילדה בת ה-11 במרכז הארץ, חברת הכנסת שרן השכל מהליכוד שידרה מכתב לראש אגף החקירות במשטרה בדרישה לבדיקה מדוע חלף זמן רב עד שנפתחה חקירה בנושא. כתבנו עמרי מניב שחשף את הפרשה. חברת הכנסת שרן השכל מהליכוד שיגרה מכתב חריף לראש אגף החקירות ניצב גדי סיסו בעקבות הפרסומים בחדשות 13 על מחדלי החקירה באונס בת ה-11. במכתב היא תוהה מדוע לקח כל כך הרבה זמן מרגע הגשת התלונה ועד חקירת החשודים, בעיקר כאשר יש סרטון שמתעד את האירועים. הזמן הוא קריטי, כותבת שרן השכל, ולא ברור מדוע המשטרה מתמעמת כל כך גם בתיק הזה וגם כך לטענתה בתיקים אחרים. גבר כבן 40 נהרג בצהריים מפגיעת מסעית ברחוב דרך שלמה שבתל אביב. צוות מגן דוד אדום ביצע בו פעולות החייאה. בסופן קבע את מותו. המשטרה פתחה בחקירת נסיבות התאונה. מזג האוויר רגיל לעונה, התחזית עם נעמה אייזנברוך מיד. טוטל פייבק של מקס מבית לאומי קארד. כרטיס האשראי שנותן לכם החזר כספי על כל ההוצאות. כוכבית 8040. כפוף לתנאי הצטרפות ולתקנון פייבק באתר מקס. שלום רב, השקע השרבי שהשפיע עלינו אתמול עזב אותנו וחזרנו למזג אוויר רגיל לעונה. מחר וגם בשבת מזג האוויר יישאר דומה, הים יהיה מסוכן לרחצה. בתחילת השבוע הבא צפויה התחממות הדרגתית, לא משהו קיצוני. טוטל פייבק של מקס מבית לאומי קארד. כרטיס האשראי שנותן לכם החזר כספי על כל ההוצאות. כוכבית 8040. כפוף לתנאי הצטרפות ולתקנון פייבק באתר מקס.
את החדשות עורך אייל גולדשטיין. עד כאן מחדשות 13. עכשיו ב-103 FM יורם שפדל 103 FM צהריים טובים למאזינים, חזרנו לשעה השנייה, באולפן יורם שפטל, יחד עמי באולפן, העורך שר פלסנר, האחראי לשידור עידו כהן, האחראי לשידור ברדיו צפון 104.5, אמג'אד בדר, העורך במרשתת ירון זאבי, האחראי על הרשתות החברתיות נטה יערי, על מנת לעלות לשידור, נא לו להתעצל, המספר ארוך, אבל אין מנוס, 1900-722-103. כמו כן, ניתן לאחרונה לעלות לשידור גם באמצעות העדכונון. כאן אתם צריכים לחייג, זאת אומרת לא לחייג, אלא באמצעות העדכונון לשלוח מסרון, 054-70-103-70, וכרגיל אנחנו במעקב צמוד גם בספר הפנים, גם בצייצן, בתמונתון וכמובן במברקון, ובנוסף לכל אלה בשידור חי, בתמונה ובקול, באתר של המרשתת שפטל, במרשתת 103 FM. ובכן, השבוע, שללא צל צילו של ספק, אהוד ברק, ראש הממשלה הכושל בתולדות המדינה, עמד בראשו, זאת אומרת, עמד במרכזו, אבל קרה עוד דבר, זאת אומרת, לא קרה, אלא דווח על עוד תופעה, שאומנם לא קרתה השבוע, אבל השבוע, באיחור מה, יש לנו סוף סוף נתונים סופיים על הצמיחה של המשק הישראלי ברבעון הראשון, כלומר בחודשים הלועזיים ינואר, פברואר ומרץ. ובכן, הנתון מלמד על צמיחה של 5%. ואני אומר לכם באחריות, שאין אף מדינה מערבית מפותחת, וכשאני אומר מדינה מערבית מפותחת, אני לא מתכוון דווקא אך ורק למדינות מערב אירופה הנרכבות והולכות, ואף לא לארצות הברית המשגשגת והפורחת כלכלית תחת דונלד טראמפ, אלא גם למדינות שהן מערביות לכל דבר, אבל נמצאות במזרח הרחוק, כמו יפן, כמו אוסטרליה, ניו זילנד, קוריאה הדרומית, סינגפור, המחוז האוטונומי של סין הונג קונג, ועוד מדינות מפותחות בצורה יוצאת מן הכלל, שנמצאות במזרח הרחוק, ובאף אחת מהם, אבל באף אחת מהם, אין צמיחה שמתקרבת אפילו ל-5%. עכשיו, צמיחה של 5% במשק שהתלק שלו הוא קרוב ל-45,000 דולר לנפש, כן? היא תופעה כלכלית מזהירה, ולא בכדי, כפי שאמרתי, אין לה אח ורע בשום מדינה מערבית בעולם, והיא לא נופלת מהמאדים פתאום, ולא זוכים בה במפעל הפיס, אין בהגרלה השבועית, ואין בבית של הלוטו ואו הטוטו. זוהי תוצאה של מדיניות כלכלית שלקחה את ישראל למרומים הכלכליים של מדינות העולם, והתהליך החל במלוא עוצמתו תוך רפורמות מרחיקות לכת במשק, החל משנת תשנ"ו, ולא במקרה. תשנ"ו היא
השנה שבה התמנה לראשונה נתניהו לראש ממשלה. והוא שינה לחלוטין את פני הכלכלה הישראלית, אותה כלכלה שראש הממשלה אשכול בנאום בשנת תשכ"ד 1964 בוועידת חבר הקבוצות והקיבוצים, שזה שם קוד לקיבוצים של מפאי, התפאר, כן, הוא התפאר. במה הוא התפאר? שמדינת ישראל היא המדינה היחידה מחוץ לגוש הקומוניסטי, שלמעלה משני שליש מהכלכלה שלה היא ציבורית. היום המגזר הציבורי במדינת ישראל הוא רבע, ועדיין זוהי נקודת התורפה של הכלכלה הישראלית, כי כל החולאים שלה באים מהמגזר הציבורי הארור והרקוב. ואת המגזר הציבורי צריך לצמצם לפחות ב-50%. צריך להוציא מהידיים של הממשלה וכל גוף ציבורי שלטוני אחר את הכל, אבל הכל חוץ מצבא, ביטחון פנים, חינוך ובריאות. וגם זה אפשר, חלקים באופן מיוחד מבריאות ובחינוך, צריך לשאוף לכך שחלקים הולכים וגדלים יהיו גם כאן מחוץ למגזר הציבורי. זוהי עדיין נקודת התורפה, אם כי שימו לב להבדל, במקום שני שליש רבע, גם רבע זה יותר מדי. יותר מדי לפחות ב-50%. לפחות ב-50%. אבל, ככל שנתרכז בנקודת התורפה המרכזית, בכדי להעביר אותה מן העולם, בל נשכח, מה שנעשה במדינת ישראל, מהיבט של כלכלה, משנת תשנ"ו ועד היום, זה פלא כלכלי, לא נופל בשום דבר ממה שהיה נחשב במשך עשרות בשנים לשני הסמלים המובהקים ביותר של נס כלכלי, גרמניה ויפן. היום התל"ג של מדינת ישראל לנפש גבוה מזה של יפן, ותוך שנתיים, שלוש, ארבע יעבור גם את זה של גרמניה. וכל המוסיף גורע. והמסקנות מכך, הציבור מספיק אינטליגנטי כדי להסיק אותן כשילך לקלפי ביום הבוחר. ואנחנו עם המאזין הממתין לנו בסבלנות רבה על הקו. הלו? הלו? שלום שפטל, מה שומך? מדבר דוד מרחובות. שלום דוד מרחובות, שלומי טוב. יופי. כן. אני רוצה לדבר על ביקורם הצפוי, ובין השאר, זה הנושא הראשון, והנושא השני זה בעיות המושבים מהבית הכלכלי. ביקורם הצפוי של מי? של חלאות המין האנושי, חברות קונגרס, שושה חברות קונגרס בארץ, ברשת הפלסטינאית. עכשיו, עצם הביקור עלה, עד ראש ממשלה, וזה מראה לי את כל החול, ממש את ה... עניין החולני הזה שיש לנו במדינה הזאת, שכל דבר צריכים להיות לראש הממשלה. הם רוצים, העניין הזה עלה, מי שצריך להשאיר את הביקור, זה בעצם ראש הממשלה, אלה חברות קונגרס ששונות אותנו, תומכות BDS, תומכות BDS מוצרות, טראמפ דווקא עכשיו ירד עליהם, נכון. בצדק, חלאות המין האנושי, איסלאמיסטיות מטורפות, תומכות דאש, תומכות BDS, דאש הם לא אומרות שהם תומכות, בקיצור, אבל אני מראה שכן בקיצור, תומכות. בקיצור, פח אשפה מעליך על שניים. פח אשפה, חלאות המין האנושי. אבל יש בעיה, יש בעיה קטנה. למה זה צריך לעלות לאישורו של ראש הממשלה? אז אני אגיד לך, אין כי... צורך. לא, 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 תשמע. עכשיו אני מפה קורא לו. לא, לא, רק אם רגע. הוא אם הוא יעיז, כן. אם הוא יעיז, הוא יעשה את השטות הכי גדולה בחיים שלו לאשר את הפח המעליך הזה, להכניס אותם לארץ. אז בוא אני אגיד לך משהו, לא שאני חלילה בעד זה שהם ייכנסו לארץ, חס וחלילה, אבל העניין לא פשוט ולא בכדי הוא הגיע עד לראש הממשלה, בכדי שהוא ולא אחר יכריעו בעניין. תראה, לא מדובר בשלוש מפלצות אנטישמיות סתם, מדובר בשלוש
מפלצות אנטישמיות בזויות ונהלכות, שהם גם, מה לעשות, למרבה החרפה, חברות בית הנבחרים של ארצות הברית. אוקיי, וכאן, אז אני, וכאן, אני הייתי אומר. וכאן יש בעיה, אני לא אומר חלילה שלא יוסק מדבריי, שאני בעד להכניס אותם. לא, אני בתוקף נגד. אבל זו סוגיה לא פשוטה, רק רגע, זו סוגיה לא פשוטה, לגמרי לא פשוטה, ולכן בצדק, מי שצריך להכריע בה, זה ראש הממשלה. אוקיי, אז אני אגיד לך למה הוא כן צריך להכריע, לא להכניס אותם. אני גם מסכים. ולא רק לא להכניס אותם, הוא צריך לנאום, ממש נאום תעמולה, למה הוא לא מכניס אותם, ושזה יעדעד בכל העולם. בלי צל של ספק שאם הוא יחליט שלא להכניס אותם, הוא יעשה, הוא יבהיר את זה. ספטל, ההפך, הוא בכישרון הרטורי שלו צריך להסביר למה הוא לא מכניס את הזבל האלה לארץ, וזה יעדעד בכל העולם. נכון. כי אלה חילות המין האנושי, אלה מוסלמיות שמנסות להיכנס לאמריקה יחד עם גלי הגירה מוסלמים, ולהשתלט על אמריקה ולשנות אותה. המשחק הוא פשוט. כמו שמשנים את אירופה ואת אגב, צרפה. אגב, אין שום הבדל מהותי בינן לבין חברי הכנסת הערביים של המשותפת. אלה, אני אגיד לך בהגדרה פשוטה. אלה סוכנות האסלאם. האסלאם הרדיקלי המטורף. האנטישמי החותר, החותר להשמדתה של מדינת ישראל. שרוצות, עכשיו, איפה שרגל מוסלמית דורכת, תשים מוסלמי או שתיים בכל מקום, הם השתלטו על המקום. לאט לאט הם השתלטו. לא בהכרח, לא בהכרח, אבל זו לא הנקודה. עכשיו, בקצרה רבה, רצית לדבר על עוד נקודה, אבל ממש בקצרה רבה. אז אני רוצה לדבר על העוול הנורא שנעשה במושבים. תראה, השרה שקד בצדק רצה להגביל את הבנייה אצל הערבים, במשולש. אבל מה שקרה, מי שאוכל אותה פה, זה המושבים. עושים להם את החיים המנהל הזה, עושים להם בתים, עושים להם הכל, פרנסה שלהם, כי אין חקלאות, ממררים להם את החיים, רטרואקטיבי, כנסות של 7 שנים, אם תופסים בן אדם עם משק שמפעיל, מזכיר דירה או מחסן או כל דבר, ממררים לאנשים את החיים. אני קורא לנתניהו לבטל את החוק הזה של שקד, וגם לשקד לבטל את החוק הזה, כי הוא לא פוגע בערבים. הבנו, הבנו. הוא פוגע במושבים. הבנו, ואנחנו נעבור אל המאזין הבא, הממתין לנו על הקו. הלו? הלו? כן, בבקשה. צהריים טובים, שכטל התותח. גם לך, ותעבור ישר לגופו של עניין, אחרי שתאמר לנו מי עלה לשידור. אריה. בבקשה, אריה, דבר. ישמע, מה אני אגיד לך? אני פתחתי, אמנם אני שומר שבת, אז ראיתי בשידור חוזר, פתחתי את מה שהיה בשבוע שעבר באולפן שישי. ישבו שם מופע, כל מופע האימים של הטלוויזיה הישראלית. ישמע, דרך אגב, לפני שאני מחזיר לך את המיקרופון, אני מוכרח לומר משפט. כן, בבקשה. אני מתפלא על השופט מלצר, יושב ראש ועדת הבחירות, שלא מוצא לנכון להעיר על כך שהכנופיות המחבלות תקשורתיות האלקטרוניות שנמצאות תחת פיקוח של ועדת הבחירות בתקופת הבחירות מנהלות תעמולה בלתי פוסקת ללא הרף חד צדדית לטובת השמאל, בכך יש כדי להטות את הבחירות, לא עד כדי כך שהשמאל ינצח, אבל אם הייתה לנו תקשורת מאוזנת, אני לא מאמין שכחול לבן ומפלגות השמאל הקיצוני האחרות, היו כולם ביחד מגיעות ליותר מ-20 מושבים בכנסת. ורק בגלל התקשורת המוטה, הן מגיעות ל-40 יחד עם האויב הערבי מבפנים. והשתיקה של השופט מלצר בעניין הזה, הופכת אותו לשותף לתעמולה הזאת. בהחלט. תראה, מה אני אגיד לך, ישבו שם אמנון אברמוביץ' ורוני דניאל ורינו מצליח, זה נראה כמו איזה ערב תשעה באב, פנים חתומות כאלה, הם ניסו להשוות ודיברו על זה שנתניהו עבר את בן גוריון, ממש, ראית את העשב על הפנים שלהם. בהמשך דיבר שם
אמנון אברמוביץ' והתחיל להגיד שמאיר דגן סיפר לו ששתי אנשים ראו את טובת המדינה. כן, שמעתי את זה, את הרפש הזה שמעתי. אז שאל אותו, בואו נגיד למאזינים שישמעו, שאל רוני, ואז אמנון אברמוביץ' שמר, שתי אנשים ראו את טובתם האישית לפני טובת המדינה, אחד מהם זה נתניהו, שאל אותו דני קושמרו בהגינות, ומי זה הבן אדם השני? אולי, עזוב, לא צריך, זה לא לזמן עכשיו. מה זה אם זה לא תקשורת מוטה? תראה, אמנון אברמוביץ' מצטיין בשניים. תעמולן ללא לאות של השמאל הקיצוני, וגם רמאי פתולוגי, ובעצם גם אפס פרשני מוחלט. וזה בא לידי ביטוי באופן מיוחד, בכל מה שהוא אומר על נתניהו, ואני אסביר לך למה. אמנון אברמוביץ', במסגרת האפסות הפרשנית המוחלטת שלו, חזה מכוח פרשנותו את הדבר הבא. לאחר שנתניהו בפעם היחידה הפסיד במערכת הבחירות של תשנ"ט, המושחתת בתולדות המדינה, לברק, ואני פירטתי בתוכניות קודמות את השחיתות הפוליטית והכספית של אותה מערכת בחירות, אמר אברמוביץ' את הדבר הבא, נתניהו יורד לתמיד מעל במת ההיסטוריה, מבלי להשאיר חותם כלשהו. עכשיו, מה קורה? כל פעם שנתניהו נבחר מחדש, הוא מציג את אמנון אברמוביץ' כשוטה קודם, כסיל, אביל ואפס פרשני מוחלט. ולכן הוא כל כך מרוגז עליו, ולכן הוא כל הזמן לא יכול להפסיק מלהציק ולסנות בו וכיוצא באלה. משום ש... כן, כבר אני מחזיך את המיקרופון. משום שכל מעשיו של נתניהו כמעט יום יום מציגות אותו כאידיוט מושלם. לא את נתניהו, את אברמוביץ'. כן, כן, מבין. תשמע, אבל אני אגיד לך למה זה יצא קצת מגוחך. מצד אחד, הם ישו שם באולפן, פנים חתומות של תשעה באב. מצד שני, הם הגדילו לעשות, תראה מה זה, הם שמו תמונה שם של נתניהו, עם שתי קוקיות, כמו של בן גוריון, עשו מנתניהו כאילו זה ליצן של פורים, עשו מצד אחד פורים, מצד אחד תשעה באב היו נראים. אני אגיד לך, כל הפאנל הזה היה נראה משהו מגוחך לחלוטין. חוששני שהפאנל הזה ליתר דיוק, הרף שיח התעמולתי השמאלני הקיצוני הפוסט ציוני והפוסט יהודי הזה, ישב עם דזלבה תישבוף פונים, עם אותם פנים של תשעה באף, כמו שאומרים ביידיש, עוד שנים רבות. עוד שנים רבות ובגלל אותה סיבה. וכל פעם הם ימנו מחדש סי נוסף שנתניהו שבר. ואנחנו עם המאזין הבא. הלו? שלום לך, מר קסטר. וגם לך. אני מעוניין לדבר איתך על תקשורת מוטה. אבל אני רוצה לדעת... א', שפר את הקו, וב', תאמר לי מי מעוניין לדבר איתי בנושא הזה. נדבר רם מהשרון. בבקשה, רם. אני רוצה לדבר על תקשורת מוטה, על איפה ואיפה ועל גילוי נאות. בבקשה, דבר. האם... במשך הזמן שאתה... תגיד, יש רדיו פתוח אצלך בסביבה, כי אני שומע הד, ואתה לא נשמע טוב. אני לא ליד רדיו בכלל. בסדר, דבר. משום מה יש הד, נשמע הד בקולך. אבל דבר, דבר. אני שומע אותך דורש ומבקש ממר ברק. לא. צר לי, העורך אומר שאנחנו לא יכולים להמשיך, משום שאתה נשמע ממש לא טוב ולא ברור, ואנחנו נעבור למאזין הבא. הלו? הלו? כן, בבקשה. שלום, יורם. גם לך. זה בסדר שאני קורא לך יורם? לגמרי בסדר. אוקיי, תודה. שמי ברוך. ורציתי לדבר על השריפות האחרונות. כן. עכשיו אני אתחיל מ-2016, שמאז שמתי לב, אני עוקב ככה בעדיקות. כן, שכל הארץ בערה, והרוב הגדול מהצטות. אז אני, אוקיי, לא בדיוק לזה רציתי להתייחס. לא משנה, זו הייתה רק הערה שלי. אוקיי,
אם זכור לך, היו שתי שריפות ענקיות גדולות ב-2016 ברוממה בחיפה. נכון, נכון. ובזיכרון יעקב. נכון, נאו. ואז עשרות, אם לא מאות בתים, נשרפו, והיה נזק אדיר לבעלי הדירות. נכון. ושמתי לב שמאז השריפות שכביכול פורצות בגלל מזג האוויר, פורצות תמיד סמוך לבתי מגורים, כאילו איזה פלא פלאים. ורק אני יכול לתת שתי דוגמאות אחרונות, את מבוא מודיעין שנשרף כמעט כליל. רגע, ומה התובנה שלך מהתופעה הזאת? אני חייב להיות פוליטיקלי קורקט, יורם, אני לא יכול להגיד כל מה שאני חושב. קודם כל אתה יכול אף יכול, שנית, כשאתה אומר שאתה רוצה להישאר במסגרת הגדרות של התקינות הפוליטית, אתה למעשה נכנע לכנופיות המחבלות תקשורתיות והפוליטיות שרוצות להכתיב לך את גדרי השיח, ואתה למעשה בדברים האלה נכנע לצנזורה, לדיקטטורה, לסתימת הפיות המזוהמת של אלה שרוממות חופש הדיבור בגרון התמה שלהם. אז בוא אני אגיד ככה, שאתה לא ממש טועה, אוקיי? אבל הקטע הזה מאוד מטריד אותי, כי זה לא יכול להיות, אם אני לוקח את שני המקרים הקיצוניים האחרונים, מבוא מודיעין וקיבוץ הראל, ששם שני המקומות האלה עלו בלהבות, ותמיד הלהבות יודעות לנוע לכיוון הבתים, ועכשיו אני חושב שהשריפות בברטה וביישוב, בכפר הערבי שעל ידו, אני לא זוכר את שמו, ערערה נדמה לי. ערערה, למעשה זה האש שפרצה ב... כתוצאה ממזג האוויר ביישוב קציר, פשוט כנראה שהרוח שינתה את כיוונה והאש נעה לכיוון היישובים האלה, זו דעתי. ומדוע אני אומר את זה? כי לא יכול להיות שהאש תפרוץ בקרבת בתי מגורים, ואם אש פורצת בקרבת בתי מגורים זה אומר דבר אחד, שיש פה רצון לפגוע באנשים. ועכשיו אני זוכר את השרה בזמנו, הילד שקד, שרת המשפטים לשעבר, שהתייחסה לנושא, ואת השר ארדן. וגם בעתיד. מה? שרת המשפטים לשעבר, וגם בעתיד. אולי, אולי. ואני שומע את השר ארדן, ואני שומע את ראש מחלקת חקירות של כיבוי אש, והם אומרים דברים הרבה יותר ברורים ממני. הם אומרים חד משמעית שמדובר בהצתות מכוונות, ומצביעים בידם על הערבים כאלה שמציטים את הרוב המכריע, אם לא כל ההצתות המכוונות. אז מפה דווקא אני בא לרשויות המדינה. עכשיו, אני חושב, אני מקווה שאני טועה, ואני ככה משלב אצבעות עכשיו, שיש סיכוי לא קטן שבסוף הדבר יעלה בחיים גם. איזה אמא לא תוכל לחלץ את ילדיה חלילה, או איזה סבא וסבתא. הכל נכון. יש רק בעיה. אז מה נחכה שיהודים יעלו בלהבות? לא, לא, יש בעיה לא פשוטה. גם כשאתה מזהה שמדובר בהצתה, לעשות מזה תיק פלילי קונקרטי נגד אנשים מסוימים. זה, תראה, הצתה מכוונת מאוד קל מבחינה חקירתית לזהות. נכון. מאוד קל. נכון. ולכן, בחלק ניכר מאוד מהשריפות, ישנה חוות דעת שמדובר בהצתה מכוונת. מכאן ועד כתב אישום קונקרטי נגד אנשים קונקרטיים, זה לא פשוט לגמרי. אני לא חושב, אז מה, אז אתה אומר שכאילו אני נכנע לצנזור ולזה? לא, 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 חס וחלילה, אני רק אומר לך, אני רק, תראה, אני אתן לך דוגמה, גם בקליפורניה, כבר שנים על גבי שנים, יש שריפות יער אדירות, בממדים הרבה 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 יותר גדולים מה שאצלנו, כי פשוט קליפורניה גדולה יותר מפי 20 ממדינת ישראל בשטח, וגם שטח היערות שלה בהתאם. ומעט מאוד כתבי איש, ומדובר בהצתות ברוב המכריע של המקרים. יש ממצאים שמדובר בהצתות, ועדיין מספר המקרים של אנשים שהועמדו לדין בקליפורניה בגין הצתה של יער, הוא אפסי, הוא אפסי. ואנחנו לפרסומות. אתם מאזינים ליורם שפטל.
תעשו את זה בלי מדים, תעשו את זה בלי דגמח, תעשו את זה רק עם גרביים, תעשו את זה משוחררים, תעשו את זה על אזרחי, תעשו את זה באנגלית, תעשו את זה בחינם? כן. חיילים משוחררים, אם לא חלפו 6 שנים מיום השחרור, מגיע לכם ללמוד אנגלית בחינם על חשבון הפיקדון עם הג'רוזלם פוסט לייט-טוק. חייגו עכשיו, כוכבית 24-23 ותעשו את זה באנגליש. שרונים מציגים אטרקציה גדול! יולי-אוגוסט עם האטרקציות הכי חמות שיש. אז מה בא לכם לעשות היום? לשחק כמו גדולים במיני-סיטי או לנצח את מסלול הנינג'ה של סופר-הירו? להצטנן במזרקות בספלש? לנסות לברוח מממלכת הדרקונים? או פשוט להשתולל בג'ימבורי ממלכת שרונים? הקיץ הגדול של שרונים. אתם מחליטים איך אתם נהנים. פרטים בפייסבוק. מיכל שרוני שר בשביל הדברים הטובים. סוף סוף טסים לחול? סוף סוף דיוטי. לא בכל יום אתם בדיוטי, אז כשאתם כבר כאן, אל תפספסו את ג'יימס ריצ'רדסון ותיהנו ממאות מוצרים ב$10. ג'יימס ריצ'רדסון. קיה סאמר טיים. קיה מזמינה אתכם להתקדם למכונית חדשה. ספורטאז', נירו, סטוניק ופיקנטו, וליהנות מתנאי מימון נוחים ומשתלמים במיוחד. קיה סאמר טיים. לפרטים כוכבי 9920 או באולמות התצוגה. כפוף לתקנון. בואו להגיד היוס לאופנועים המעופפים ולמונורייל במתחם הילדים. תסים. אליס. נטבג. אליס. הרסת לבד? אליס. בוסם מהדיוטי? אליס. בורדינג? אליס. פיסות מזמינים רק באליס, אליס, אליס, אליס. מגה וויק בפיצה הט. 40% הנחה על תפריט הפיצות בהזמנה דרך האתר בלבד. פתאום נהיה באופנה לפרסם פנסיה. אבל פנסיה זה לא אופנה. פנסיה עושים במגדל. חברת הביטוח הפנסיוני המובילה בישראל ומקום ראשון בסביעות רצון הלקוחות בביטוח חיים משולב חיסכון. גם בביטוח הפנסיוני. טוב שיש מגדל מאחוריך. על פי סקר סביעות רצון הלקוחות של רשות שוק ההון לשנת 2018. אין באמור תחליף לייעוץ או שיווק פנסיוני על ידי בעל רישיון המתחשב במאפייניו האישיים של כל אדם. לקוחות לאומי, לראשונה בישראל, מזמינים פגישה בכל סניף לאומי, באתר, באפליקציה או בכוכבית 5522 ומדלגים על התור. דיגיטל זה לאומי, לאומי איתך. סולטם מחדשים לכם את הסירים. מגיעים לאחת מחנויות סולטם, ועל כל סיר או מחוות ישנים מקבלים עד 100 שקלים לרכישת סיר או מחוות חדשים. כפוף לתנאי המבצע. OMG, אמא ראית את המבצע של קסטרו? כל קולקציית הקיץ של הילדים, רק את 59 שקלים ו-90. הילדים של קסטרו עכשיו בחנויות טובתה. כפוף לתקנות. רק עד חצות. חוגגים יום הולדת לוואלה שופס. מגוון כלי עבודה, ציוד לקמפינג, כלי מטבח ועוד ללא מע"מ. וואלה שופס, אתר הקניות של ישראל. כפוף לתקנון. משקיעים רגילים מחפשים נכס בתל אביב. משקיעים חכמים רוכשים נכס רבע שעה מתל אביב, ברמלה. כן, ברמלה. מתפלאים? האם ידעתם שרמלה היא משתי הערים המובילות בישראל בתשואה על הון? והאם ידעתם שבפרי מלודי רמלה תוכלו לרכוש דירת 4 חדרים מ1,300,000 שקלים בלבד? משקיעים חכמים, משקיעים בפרי מלודי רמלה. חייגו עכשיו, כוכבית 5066, פרי נדלן. אוף, איזה חום פה! התקדמו לאחד מברי המים תמי 4 וכל המשפחה תשתה יותר מים. התקשרו והתרעננו. שטראוס מים, כוכבית 6944 או באתר. על פי סקר TNS, מרץ 2019. הכאב מפריע לכם להתאמן? בשביל זה יש סטילר. סטילר, הדור הבא בהפחתת כאבי שרירים ומפרקים. בקשו מהרוקח, סטילר של אלטמן. המוצר אינו תרופה, יש לעיין בעלון לצרכן לפני השימוש. רק עד חצות. חוגגים יום הולדת לוואלה שופס. מגוון פינות אוכל, מזנונים וארונות ללא מע"מ. וואלה שופס, אתר הקניות של ישראל. כפוף לתקנון. תדירן נותנת לכם 5 שנים של שקט. נבחרת המזגנים העיליים המובילה של תדירן. עכשיו ב5 שנות אחריות מלאה. תדירן. Controlling the weather. כפוף לתקנון המבצע. טיפ מהיר שכדאי להכיר. את מסנני המסגן מומלץ לנקות לפחות פעמיים בשנה כדי לשפר את יעילות זרימת האוויר ממנו. מתייעלים וחוסכים. איתכן בכל רגע, חברת החשמל. מגה וויק בפיצה הט. 40% הנחה על תפריט הפיצות בהזמנה דרך האתר בלבד. 103 FM.
אתם מאזינים ליורם שפטל. חזרנו ואנחנו עם המאזין שעל הקו. הלו יורם. כן, צהריים טובים, מדבר ברוך מתל אביב. שלום לך ברוך, וצהריים טובים גם לך. טובים, יופי. קודם הוזכר מלצר בתוכנית. אני הזכרתי רק... אותו. כן, כן, אבל כדאי להזכיר שהוא היה מועמד בפריימריס של מפלגת העבודה. כן, אבל זה לפני עשרות בשנים. נו, אז מה זה חשוב? הוא לא שינה את אורו, אני מתאר לך. זה עניין אחר, אבל העובדה הזאת בלבד לא פוסלת אותו מלכהן כיושב ראש ועדת הבחירות. לדעתי לא היו צריכים למנות אותו, היו צריכים לחשוב על זה, אפילו למריטאי. לא, אני אגיד לך איפה באמת יש בעיה גדולה. תראה, הוא היה יו"ר ועדת הבחירות בבחירות הקודמות, שהיו, נכון, כמו שאנחנו יודעים, אך לפני 3 חודשים. עכשיו, הוא התנהג באופן חד צדדי קיצוני. עד היום, הוא עושה כל מה שרק אפשר, כדי לגזול מהליכוד את חבר הכנסת ה-36 שלו, שאין צל צילו של ספק שעל פי ספירה הנכונה של הקולות, ב-81 קלפיות הוא עומד לזכות בהם, עושה הכל, וכתב על זה מאמר שלם, קלמן ליבסקינד במעריב לפני כחודש וחצי, משהו כזה, ולכן הוא משום כך, לעומת זאת הוא עט כמוצא שלל רב, וגם על כך כתב קלמן ליבסקינד, סביב אותו מאמר שקרי נמוך שלא הייתה בו מילה אחת אמת. רגע, שהתפרסם בפשקביל של ארנון ויודית משה, ידיעות אחרונות, וגם בניו יורק טיימס, היודו אנטישמי, על הבוטים. ואז הוא לקח, הזמין אליו איזה מין תלמיד כולל מסכן, וחקר אותו כאילו הוא באמת עומד בראש איזושהי רשת שמפעילה אלפי בוטים. זו הייתה חקירה איומה ונוראה, איומה ונוראה, מעצם העובדה שהיא בכלל באה לעולם. ולכן חרף ההתנהגות החד צדדית הזאת שלו, מוטה כולו שמאלה, עדיין בית המשפט העליון קבע שהוא יהיה יושב ראש גם בבחירות. אז זה מה שאני אומר, אבל לא בגלל שהוא היה לפני, אבל לא בגלל שהוא היה לפני עשרות בשנים מתמודד בבחירות המקדימות במפלגת העבודה באלף. אני מבטיח לך ש-90% מהמאזינים שלך לא יודעים את העבודה הזו. אני מבטיח לך. אולי 99. זה נכון, אבל אני אומר, לא זאת העובדה שבגיל לא okay. היה צריך למנות אותו okay. בפעם השנייה. אוקיי, okay, יורם, יש לי כמה דברים, אני בקצרה אעבור, כי אני מבין שאין לנו הרבה זמן. אז בקשר לברק, צריך רק לקרוא את הספר החמקן של בן כספית, שלא מועדיו של בנימין נתניהו, מה הוא כותב, כמה, איזה אדם מסוכן הוא ברק, ואנחנו יודעים. עכשיו, בקשר לברק, הבעיה היא לא ברק, הבעיה היא נועה רוטמן ויפעת ביטון. יפעת ביטון הייתה מועמדת לבית המשפט העליון, ושענייני ברק לא מטרידים אותה, זה אומר משהו עליהם, ועליהם צריך לעבוד. יפעת עכשיו. ביטון, אך לפני 3 חודשים, הייתה מועמדת ברשימה כן. של אורלי לוי. כן, ועוד משהו, הייתה מועמדת למשהו של הייתה לפיד. שמה, הייתה שמה נומר צווי, מספר כן, 2. כן, כן, ופה בדיוק. ונועה רוטמן, אני פשוט לא מבין, היא מתקיפה את נתניהו, והיא שוכחת שסבתא שלה גרמה לסבא שלה להיפטר בגלל חשבון דולרים. והיא דרשה על ספר שהיא כתבה על הסבא שלה מיליון שקל, שהיום... בערכים של היום הם מיליון דולר. צריך להזכיר את זה, פשוט להבין ממי אנחנו עובדים. עוד שני דברים ממש קצרים. אחד, מדוע ערוץ 20 לא עובר לערוץ 14, זה אתה יכול לפעול אולי בכיוון? לא, זה יופי, לא, 20 לא. זה בסדר גמור, לא צריך לעבור לא, ל-14. לא, ממש טעות, אם עוברים ל-14 הרייטינג יעלה פי 3, אני מקפיח לך. ודבר אחרון, יורם, אני יודע שאין זמן אחרון, לפיד...
פרסם משהו בקשר לליצמן, לנתניהו, והזכיר את אשל, משהו עם הוואטסאפ, אם אתה יודע על מה אני מדבר. כן, עזוב, תשמע, לפיד זה אדם שאם הוא אומר שהיום יום חמישי, ואני ואתה גם יודעים שהיום יום חמישי, עדיין כדאי ללכת ללוח שנה ולבדוק את זה. ואנחנו נעבור למאזין הבא. הלו? שלום שפטל. וגם לך. אני כל כך מרוצה שאני תופס אותך, כי מאתמול בלילה אני לא ישן מעצבים. ואני אגיד לך על מה. רגע, אבל קודם כל אני רוצה לדעת מי יגיד לי. יאיר, יאיר. בבקשה, יאיר. קודם כל, אתמול ראיתי את הנחמד, אהוד ברק, שנראה כמו איש חיזבאללה. מוכה שיגאון. ממש מוכה שיגאון. היסטרי, היסטרי, עם עיניים מוטרפות. תן לי להגיד מה שכתבתי בחיית. עם תנועות גוף של מחלקה סגורה. ממש. אדם מפחיד ומגעיל. צריך לזרוק אותו לפי עניות דעתי מיד, מיד. דרך אגב, מה שהרגיז אותי עוד יותר, אני אתמול עשיתי לעצמי יום חופש. אז היה לי זמן לראות טלוויזיה. אחד המגישים, אפשר להשתגע מהם, תאמין לי. בעצם, מה הוא אומר? בעצם זה לא, הוא לא התחפש ברק בניו יורק. גם אני שנמצא בניו יורק, אני לובש כובע כי מאוד קר וצעיף. אתה מבין? המגישים האלה הם מה שגורמים לנו להתעצבן. תראה, זה מוכר לך, לא צריך להגיד. תראה, המגישים, שזה ביטוי לא נכון כלפי חברי הכנופיות המחבל או תקשורתיות, אני אתן לך רק דוגמה קטנה לנבזותם. כאשר אריאל שרון הוביל לצהל באחד הפריצות הצבאיות המזירות בהיסטוריה לעבר הצד השני של התעלה, הוא היה אצל הכנופיות הללו פשיסט חשוך. כאשר הוא גירש קרוב ל10,000 יהודים, חלקם דור שלישי על אדמתם, הוא היה גיבור. וכל המוסיף גורע, וכל המוסיף גורע. תראה, מדובר, כפי שאני אומר, פעם אחר פעם, ביהודים, בדור הזה, הכי שפלים בעם היהודי. הכי שפלים בעם היהודי. אין שפלים מהם. אין בזויים מהם. תגיד, ושאלה אחרונה יש לי אליך. למה, לא יודע, רשות השידור, אני לא יודע, אז, להגיד שמגיש טלוויזיה, אסור לו להיות פוליטיקאי. התפקיד שלו לשדר חדשות, דברים, אבל לא להיות, אתה מרגיש שהם פוליטיקאים. הם לא פוליטיקאים, הם תעמולנים, שמאלנים, קיצוניים, נכון? פוסט-יהודים ופוסט-ציונים. ויש לי רושם שהם מדברים, הם חושבים שהצופה בהם מאמין להם. תראה, חוץ מההמון הצפונבוני, אין אדם בישראל שלוקח אותם ברצינות. ואנחנו נעבור לפרסומות. אתם מאזינים ליורם שפטל. רק עד חצות חוגגים יום הולדת לוואלה שופס. אלפי מוצרים באתר ללא מע"מ. כן, ללא מע"מ. וואלה שופס, אתר הקניות של ישראל. כפוף לתקנון. תעשו את זה בלי מדים. תעשו את זה בלי תגמח. תעשו את זה רק עם גרביים. תעשו את זה משוחררים. תעשו את זה על אזרחי. תעשו את זה באנגלית. תעשו את זה בחינם. כן, חיילים משוחררים. אם לא חלפו 6 שנים מיום השחרור, מגיע לכם ללמוד אנגלית בחינם על חשבון הפיקדון. עם הג'רוזלם פוסט לייט-טוק. חייגו עכשיו, כוכבית 24-23. ותעשו את זה באנגליש. רק באוטודיפו מבחר מצברי איכות מ-399 שקלים. ובטוח עד 21:00. ברכב סומכים על אוטודיפו. ברכב סומכים רק על אוטודיפו. אתה יודע מה אני מאחל לך? שיהיה לך יום מלא אור. מה? מה אני אעשה? מאז שאני שותה מי עדן, אני רגוע מדי. רוצים גם? חייגו עכשיו כוכבית 2929 ותענו משלושה קדי מים מינרלים טבעיים ב-49 שקלים לחודש. מי עדן. למצטרפים למסלול שבמבצע למשך 3 חודשים ללא התחייבות. כפוף לתקנון מסלול המבצע. תדירן נותנת לכם 5 שנים של שקט. נבחרת המזגנים העיליים המובילה של תדירן. עכשיו ב5 שנות אחריות מלאה. תדירן. Controlling the weather.
כפוף לתקנון המבצע. חצי מחיר בחצי חינם, עם מגוון ענק של מוצרים ב-50% הנחה. לדוגמה, פיצה משפחתית אקסטרה לארג' 3,000, 450 גרם בחצי מחיר, רק ב6.40 במקום ב12.90. מעדניולו קצפת בחצי מחיר, רק ב1.70 במקום ב3.50. סודה בטעמים טמפו ליטר וחצי בחצי מחיר, רק ב1.90 במקום ב3.90. וגם סבון כלים פרי פלטינום 1.015 ליטר בחצי מחיר, רק ב8.90 במקום ב17.90. ועוד מאוד מוצרים ב50% הנחה. חצי מחיר בחצי חינם. נתראה בסניפים, בכפוף לתקנון. את השיר הבא כולם אוהבים לשמוע. יא סייל, יא סייל, יא סייל, יא סייל. חוזר ובגדול, עם אלפי מוצרים מעוצבים במחירים שיסמכו אתכם. מ3 עד 22 ביולי בחנויות באר שבע, קריית אתא, ראשון לציון ונתניה. תכירו את הדור הבא של ביטוח הרכב. עכשיו בהפניקס סמארט, עד 33% הנחה בביטוח המקיף לרכב. שאלו את סוכן הביטוח או חייגו כוכבית 5, 4, 3, 2, זהו. למצטרפים חדשים, בהתאם לתנאי ההצטרפות והפוליסה, הפניקס חברה לביטוח בעם. הטריפל של יס, מ-199 שקלים לחודש למגוון חבילות, עם הטלוויזיה הטובה בישראל, אינטרנט של בזק בינלאומי וקו טלפון ביתי. חייגו עכשיו, כוכבית 3437. יס. רק רצינו לומר תודה. תודה ליונים, לחבלי הכביסה, לספות המרופטות ולאנטנות שקלטו פעם את ירדן ולבנון. עשיתם עבודה נהדרת. עכשיו אם רק תוכלו לפנות לנו את הגג. מהפכת הגגות הסולריים של רשות החשמל ומשרד האנרגיה יוצאת לדרך. יש לכם גג פנוי בבית, בבניין או בעסק? נתקינו עליו פאנלים סולריים ותוכלו להרוויח ממנו כסף. לפרטים חפשו בגוגל רשות החשמל. הופכים צרכנים ליצרונים. מזכיר את הדירה שלך? וי. אם הייתי אומרת לך שתוכל לקבל בדיקת רקע לדיירים בחינם, וי. ושתקבל כיסוי מלא לצ'קים, אם יחזרו, וי. ושיש אפשרות לקבל שכר דירה לשנה בתשלום אחד מראש, וי. יד שתיים וקבוצת ישראכרט מציגות וי צ'ק, שירות בלעדי ומפתיע למזכירי דירות. ייכנסו לוי צ'ק COIL ותבטיחו את העתיד של שכר הדירה שלכם. וי. לקוחות לאומי, לראשונה בישראל, מזמינים פגישה בכל סניף לאומי, באתר, באפליקציה או בכוכבית 5522 ומדלגים על התור. דיגיטל זה לאומי, לאומי איתך. עבודה קרובה יותר זה מס מבחינתך. פשוט למצוא עבודה בחינם. ג'וב מאסטר. רק עד חצות, חוגגים יום הולדת לוואלה שופס. מגוון רהיטי גן, מוצרי חשמל, גרילים ועוד ללא מע"מ. וואלה שופס, אתר הקניות של ישראל. כפוף לתקנון. טורנדו מומלץ בחום וגם בקור. ועכשיו טורנדו מאסטר 10-1 כוח סוס במבצע לקיץ, רק ב-1,299 שקלים, וגם 5 שנות אחריות מלאה. בקיץ הישראלי, רק טורנדו. איזה חום פה! התקדמו לאחד מברי המים תמי 4 בכל המשפחה, תשתה יותר מים. התקשרו והתרעננו, שטראוס מים, כוכבית 6944 או באתר, על פי סקר TNS מרץ 2019. שעות עבודה גמישות יותר, זה מאסט מבחינתך? פשוט למצוא עבודה בחינם. ג'וב מאסטר. לקוחות לאומי, לראשונה בישראל, מזמינים פגישה בכל סניף לאומי, באתר, באפליקציה או בכוכבית 5522 ומדלגים על התור. דיגיטל זה לאומי, לאומי איתך. תבואו לסופרלנד, עושים אקסטרים עם חברים, נתקים על סופרלנד. הסופרלנד עושה לכם סופר פאן. בואו ליום סופר מטורף לכל המשפחה. פשוט למצוא עבודה בחינם. ג'וב מאסטר. 103 FM. אתם מאזינים ליורם שפטל. 103 FM. חזרנו אל המאזין שעל הקו. הלו. שלום לך, מר שפטל. גם לך, יש לך 3 דקות, תהיה קצר וענייני. בסדר גמור. אני, שמי מנשה ואני מגבעת שמואל. כן, בבקשה. ואני רוצה לחלוק עליך על שני דברים בקצרה. בבקשה. בלי להתאמת איתך. בבקשה, בבקשה. לא הייתי בארץ הרבה, כמה חודשים, ואני זוכר תוכנית אחת שלא הצלחתי להגיע אליך. ככה, אתה טענת שהאצל הגיש את המדינה
אלינו במגע של כסף, והפלמח והגנה לא עשו שום דבר. לא אמרתי שום דבר, אמרתי עשו מעט מאוד, ובחלק מהזמן היו בצד של האויב. אוקיי, מי כבש את הנגב לדעתך? מי כבש את כל דרום הארץ לדעתך? אין לזה שום קשר, אין לזה שום קשר למאבק לסילוק הבריטים מהארץ. אין לזה שום קשר. שני דברים לחוד לגמרי. אין, לא קשורים אחד לשני בכלל. אתה מדבר על המלחמה שבאופן שקרי נקראת מלחמת העצמאות, ולא בכדי השקר הזה בא לעולם, משום שמלחמת העצמאות לא הייתה בתשח. מלחמת העצמאות הייתה בשנים תשד תשז. את המלחמה הזאת עשו שניים, האצ"ל והלח"י. במהלך המלחמה הזאת הפלמ"ח וההגנה ביצעו פשע חמור ביותר נגד העם היהודי, והסגירו מאות לוחמים של אצ"ל לאויב הבריטי המשעבד. כיבוש הנגב, כיבוש הנגב כל כולו במלחמת תש"ח, שבינה לבין מלחמת העצמאות אין ולא כלום. הערבים לא היו הריבון בארץ הזאת אף פעם. הריבון היו הבריטים. המצרים הגיעו כמעט עד קריית גת. אתה מדבר על מלחמת תש"ח, לא על מלחמת העצמאות. אין דבר כזה. מלחמת עצמאות היא של עם נגד משעבדו. הערבים לא שלטו בארץ הזאת, הם לא שיעבדו את היישוב העברי. מי ששיעבד את היישוב העברי זה הבריטים ממח שימם וזכרם, ומי שסילק אותם מפה, לא כי אני אומר זאת, אלא כי הבריטים אומרים זאת, ואני הקראתי את ההצהרה שהבריטים משותפת, משרד המושבות ומשרד החוץ, שבגלל המלחמה של מה שהם קוראים ארגוני הטרור היהודים הקיצוניים, עזבנו את ארץ ישראל. ואנחנו עם המאזין האחרון לתוכנית זו. הלו? שלום יורם. גם לך. צהריים טובים, זה דודו מרמת גן. בבקשה דודו. אני הבטחתי הבטחה ואני חייב לקיים אותה. המסוק יצא ירדני של גיא פלג. המסוק של גיא פלג, הוא יצא מסוק ירדני. אין שום קשר לנתניהו. נתניהו לא ביקש מחיל האוויר לספק מסוק צבאי שיתיס את מלצ'ן ואת המשקיע ההודי לירדן. המסוק יצא ירדני, ומי שדאג לזה זה היה מיר דדן. זה אחד. זה כחלק מההבטחה שלי אני מיישם אותה. זה בסדר גמור. אני רק רוצה לומר לך שאני כמובן לא מתפלא שדברי הבלע נגד נתניהו בסוגיה הזאת יצאו מהלוע של גיא פלג, שהוא מחד נתניהו פוביומט מובהק, נכון, ומאידך כתבלף חצר צייטן, זה שנים ארוכות של הממסד המשפטי בכלל והפרקליטות בפרט. בגלל זה אני קראו הרבה דברים השבוע, ואני לא רוצה שזה יישכח, אני רוצה שזה כל הזמן יוזכר. שתיים, אני בקצרה מאוד לגבי הסקרים ולגבי אותו מאזין מודאג מהסקרים, אני ממליץ ומציע שלא להתרשם ולא להתייחס לסקר שקר הזה. אנחנו בשטח ואנחנו יודעים שהליכוד יעלה, ואנחנו יודעים את זה בוודאות בעזרת השם, ושהמשחק הפסיכולוגי הזה של הסקרים ושל ההשפעה של התקשורת השמאלנית באמת לא ישפיע על אף אחד. אנחנו חזקים, אנחנו נלך לקלפי כאיש אחד, ואנחנו שוב ננצח, ותודה רבה לך. תראה, זה קורה כל מערכת בחירות ללא יוצא מן הכלל. יש קשר גורדי מושחת, סקר שקר מצד אחד, וכנופיות מחבל לו תקשורתיות, בעיקר פרשניות, שעל סמך הסקר שקר, בידיעה שמדובר בסקר שקר, עושים כל מיני ניתוחים מה צפוי. עכשיו, הסוקרים, מידת האפסות שלהם, שלא לומר מידת הרמייה שיוצאת מתחת ליד, הפה ועוד כל מיני חלקים בגופם, היא כל כך גבוהה, שלא זו בלבד שהם אף פעם, אבל אף פעם בעשרות השנים האחרונות לא חזו את העתיד, אלא הם כמעט אף פעם לא היו מסוגלים לחזות את העבר. נכון. וכיצד אני יודע את זה? הלא אנחנו מדברים על המתגמים, והמתגם הוא לא צופה פני עתיד. המתגם הוא צופה פני עבר. מה תוצאות הבחירות שהיו?
שהיו, המדגם מתפרסם בשנייה שהקלפיות נסגרות, כן? מה היה בבחירות האחרונות? מה היה בבחירות לפני האחרונות? מה היה בבחירות לפני האחרונות? וכך הלאה תחזור עשרות בשנים אחורה. המדגמים לא נכונים, לא רק הסקר שקר לא נכון. המדגם סקר הוא לא נכון. ובכך אנחנו מסיימים. שבת שלום לכל המאזינים, ולהשתמע, כמובן, אם ירצה השם, בשבוע הבא, אותו היום, אותה שעה.